מצופה שוקולד. שלום רב לכם, משדר ספורט מיוחד במינו מרגש לכולנו, ערוץ שידור פתוח בין מוסקבה לבין ירושלים, למשחק הכדורסל בגביע אירופה לאלופות בין צסקה לבין מכבי תל אביב. נציגינו בבירה הסובייטית, המפיק יואש אלרועי, השדר יורם ארבל והכתב יואב טוקר, מדווחים על קבלת פנים חמה ועל שיתוף פעולה טוב עם אנשי הטלוויזיה במוסקבה. ומכאן באולפן בירושלים ילווה את השידור הפרשן הקבוע שלנו, אריה מליניאק, ויש עמנו גם סדרה של רעיונות מוקלטים עם אנשי כדורסל שביקרו בעבר בברית המועצות. עוד נביא במהלך השידור קטעים ממשחקי עבר בין שתי הקבוצות שנפגשות היום במשחק המדובר כל כך. אבל לפני הכל הודעה מטעם חברת החשמל. בגלל תקלה ביחידת כוח 200 מגוואט, קיים חשש שעודף צריכה יגרום לתקלות במהלך השידור ממוסקבה. כדי להקטין אפשרות לכך, מבקשת חברת החשמל מן הציבור להקטין ככל האפשר צריכת חשמל בבתים עד לגמר השידור. ועם הציבור, הסליחה. וזה הזמן ליצור את הקשר עם אולם הכדורסל של צסקה, שם כבר מוכן וערוך שליחנו יורם ארבל. שלום לך יורם, מירושלים. ערב טוב לכם בעיר אפורה עם גגות לבנים משלג וכיכר אדומה אחת, מוסקבה. שידור ישיר ראשון של הטלוויזיה הישראלית מבירת ברית המועצות, וזהו ללא ספק יום חג לכולנו. כאן מוסקבה עם כך. מזג האוויר יתבהר מאוד אחר הצהריים, אם תרצו למצוא בזה איזושהי סמליות, תוכלו. מזג אוויר בהיר, השמיים היו ללא ענן, השלג פסק, ואפילו זרחה השמש לפנות ערב. גבירותיי ורבותיי, ערב טוב לכם באולמה של צסקה במוסקבה. אורי לוי, בחזרה אליך. כן יורם, ותרשה לי שתי שאלות פרקטיות לפני שנחזור אליך. ראשית, תהליכי הכניסה לברית המועצות, שהיו, כך אני מבין, קלים מן הצפוי. לא הייתה שום בעיה. הסובייטים עשו רושם שיעשו כמה קשיים, אבל בסופו של דבר כל העיתונאים כאן. אנחנו נכנסנו בקלות רבה מאוד בדרך המקובלת, באנו לקונסוליה, חיכו לנו, נתנו לנו את האשרות, וטסנו לברית המועצות כמו כל תייר אחר, הכל בסדר. יורם, אני לא רואה מאחוריך הקהל, האם אין תחושה של משחק חשוב גם עבור המארחים? תראה, המשחק הזה הוא חשוב, וגם הסובייטים כאן מרגישים שיש פה משהו חגיגי, משהו קורה. אין לי ספק שהאולם הזה יהיה מלא בעוד כמה דקות עד אפס מקום, 5,000 צופים, לקראת פתיחת המשחק, אני בטוח בזה. טוב, יורם, ידידי, אני משאיר לך את השידור ותחזור אלינו בהמשך. תודה רבה, אורי. ובכן, שניים נמצאים לידי, ותחילה אל עורך דין שמעון מזרחי, יושב ראש מכבי תל אביב. ערב טוב, שמעון, וחג שמח. ערב מצוין. שמעון, אני מבין שזה היה קשה. אני חושב שהיה קשה, יותר מקשה. אנחנו 25 שנים מייחלים להגיע לרגע הזה שמכבי תל אביב צחק באדמת ברית המועצות ושנוכל לארח קבוצה רוסית על אדמתנו. אמרת לגבי חשיבות המשחק, מה שהסתבר היום שהמשחק הזה מועבר לכל ה-15 רפובליקות של ברית המועצות בשידור ישיר, מועבר גם ליוגוסלביה, גם לאיטליה, גם לספרד וכמובן לישראל. אנחנו עד כה מילינו שניים מאותם שלושת חלקים של האמרה המפורסמת, בנו ראינו. עכשיו נותר לנו רק לנצח. אני חושב שזה יהיה קשה מאוד. אני ראיתי את ההכנות של הקבוצה הרוסית. אני מבין שיש להם מוטיבציה עצומה, לא פחותה מאשר לנו. אני הייתי מעדיף להגיע לכאן עם מכבי תל אביב לאחר 4 ניצחונות של צסקה ולא אחר 4 הפסדים. אבל כל זה נשאיר לעוד מחצית השעה כשהמשחק ייפתח.
חשיבות היא שאנחנו נמצאים כאן. התקבלנו בסבר פנים מאוד יפה, בלבביות אפילו, פגישות רשמיות שהפכו להיות ליותר חבריות, יותר לבביות, פעמיים במשך יום אחד עם נציגי צסקה, שזה נציגי המועדון שמייצג את הצבא האדום של ברית המועצות. אני מאוד נרגשתי כשהגענו לשדה התעופה ופגשנו ביהודים שהגיעו מכל רחבי ברית המועצות לקבל אותנו בשדה. יש כאלה שעשו אלפי אלפי קילומטרים ברכבות. היה מפליא לראות את הבקיאות שלהם ואת הידע, וזכרו מי מכל שחקן כמה נקודות קלה במשחק נגד אריס או במשחק בצרפת נגד לימוז'. אני חושב שליהדות כולה, אין זו שבברית המועצות, אין זו שברחבי העולם, וכמובן אין זו שבישראל, נשתדל הערב לעשות כל מה שרק ניתן. בכל מקרה, גם ניצחון, גם הפסד, לא ישנו את העובדה שאנחנו כאן. שמעון, בהצלחה, ואני רוצה ברשותך לעבור לאיש ששם אותנו במידה רבה על המפה. ערב טוב, טל. ערב טוב, יום. טל, אתה טבעת את אותה מטבע לשון של אנחנו על המפה, ובכלל, עם מבטא אמריקאי טוב. איך אתה מרגיש כאן הערב במוסקווה? אם חשבת שתגיע? אחרי מסע ארוך מאוד הגעתי לכאן, ואני בהפתעתי הגעתי בזמן של המשחק. בדיוק הגעתי לסטדיון, לדשקו וגם בלוב חיכו בדלת. לא האמינו שאני אגיע, אבל בכל מקרה, כמו שלא דברים, הרבה דברים שקשה אפשר להאמין. איך הייתה הפגישה עם בלוב בחוץ? כמו שאני הבנתי את הרמז שלו, כמו שכל כך חשוב לי להגיע לפה אחרי 20 שנה שאנחנו משחקים כדוסל נגד אחד נגד השני, אני מבין, זה גם מגיע לו, אנחנו רוצים לעשות את המעמד שבלוב יכול להשתתף גם עם דשקו שהגיע לתל אביב, לראות את עמנו, לראות את המדינה שלנו, כמו שאני מחר יתחיל לראות משהו שקורה פה ברוסיה. טל, איך תרגיש שתשב ביציאה והשחקנים ישחקו על המגרש? אני אגיש, זה שאני אגיש ביציאה הוא לא כל כך נורא, בוודאי תמיד רוצים לחיות על המגרש, אבל לעודד את הקבוצה, יש לי ביטחון עם הקבוצה, אני חושב יחיה לנו עידוד טוב מהקהילה היהודית, מחר אני אלך לפגוש אותם שם לקראת ערב, ואני חושב השמחה, זה שאנחנו פה, אני חושב שזה אומר הרבה, זה יותר מסמלי, ואני חושב הקשר הזה יכול להתפתח ויכול להמשיך ויכול לקדם את זה מאוד יפה. תודה רבה טל, וצפייה מהנה לך, אני מקווה שנראה גם ניצחון, ערב טוב. ערב טוב. ובכן, גבירותיי ורבותיי, עד כאן הפתיחה שלנו מן האצטדיון במוסקבה. דגל ישראל אולי יונף בהמשך, אני יודע שהדגל קיים, השיגו דגל ישראלי יפה מאוד. אנחנו נוכל לראות באחת התמונות יותר מאוחר וכשנעלה לעמדת השידור שלנו, עם הדגל אומנם יונף ליד דגל המגל, המגל והפטיש של ברית המועצות. עד כאן מן הפרקט, אנחנו עכשיו נחזיר את השידור עליכם לירושלים ונעלה לעמדת השידור עד פתיחת המשחק בעוד כ-20 דקות. ירושלים. תודה לך, יורם. כפי שאמרנו במהלך המשדר הזה, נשבץ רעיונות קצרים עם אנשי כדורסל שהיו בברית המועצות. במאי 1953 שיחקה נבחרת ישראל באליפות אירופה, שהייתה אז במוסקבה וסיימה במקום החמישי עם מאזן מצוין של 7 ניצחונות. המשחקים היו אז במגרשה הפתוח של דינמו מוסקבה, וכוכב הנבחרת הישראלית, הקלה הבולט שלה היה אברהם שניאור, שקלה 98 נקודות ב9 משחקים. משה גרטל שוחח השבוע עם אברהם שניאור, והוא מספר על תקופה אחרת ביחסים עם ברית המועצות, תקופה צוננת הרבה יותר. בזמנו נזרקה פצצה על הקונסוליה הרוסית בשדרות רוטשילד, ונותקו היחסים בין ישראל ורוסיה. ואז לא היינו פתוחים בכלל שאנחנו יכולים להגיע למוסקבה, אבל סידור דרך הקונסוליה ההולנדית במוסקבה, קיבלנו את הוויזות כרגיל באיחור, ונסענו 13, משלחת 13 אנשים, כולל מלווים, כולל שחקנים, למוסקבה. הנסיעה עצמה הייתה הנסיעה של 4-5 ימים, כשמהם רק 50 שעות נסענו ברכבת מיאסי, מגבול רומניה עד מוסקבה, 50 שעות ברכבת, צמודה, זה עדיין מתיש. היהדות המקומית פחדה פחד מוות לשוחח, זאת אומרת, אנשים ראו שהם יהודים, עברו על ידינו, זרקו כמה מילים ביידיש, אני יהודי, רבינאיד, אבל לא איזו בכלל לגשת לדבר איתנו. זו קבוצה ראשונה במחל מישראל שמגיעה לחוץ לארץ וחוד למוסקבה, שמשחקים נגד קהל של, שמכיל בצדיון כ-70 אלף איש, כשהיום יום מנצחים, יום יום מנצחים, יום יום הדגל שלנו עוללת לתורן, ותזמורות של 120 נגנים מהצבא הרוסים לנגן את התקווה,
ושכל האנשים, כל החיילים וכל הקצינים צריכים להצדיע לתקווה, זה היה דבר מרגש. והבכי של היהודים היה בכי ששמעו אותו בכל פינה ופינה. מפגשים נוספים מן הסוג הזה בהמשך. המשחק הראשון בין צסקה לבין מכבי תל אביב זכור לכולנו היטב, וירטון 1977, העונה שבסיומה זכתה מכבי תל אביב בתואר האלופות. צסקה עם סרגי בלוב, מכבי תל אביב עם מיקי ברקוביץ', והשדר שלנו אז אלכס גלעדי. אולסי פרי על הכדור החוזר אל ברקוביץ'. שתי נקודות של מיקי ברקוביץ', 14 נקודות למכבי תל אביב. כל עשרת השחקנים מייעצים, מעודדים. גריפין יחפש עכשיו את ברקוביץ', מצא אותו. 91, 73, 91, 79, תהיה התוצאה הסופית. ורבותיי, הם עשו את זה. כל אחד נתן את מה שהיה לו לתת. כמיטב יכולתו, ומיטב יכולתו הספיק. המדינה יוצאת מכליה כשחוזרים כדורסלני מכבי הביתה מבירטון. 15,000 מעריצים מקיפים אותם ברידתם מן המטוס. המעריצים המשולהבים נושאים את אליליהם לכיכר מלכי ישראל בתל אביב, שם ממתינים להם עוד 150,000 איש. דיפק! דיפק! תנו שלום עליכם, תנו שלום עליכם. זו הייתה קבלת הפנים הגדולה ביותר למשלחת ספורטיבית בתולדות המדינה בכל הזמנים. ערב טוב לך אריה מליניאק, וגם אתה היית במוסקבה, נכון? מה זאת אומרת הייתי? למרות שזה היה לפני 15 שנה, אני עד היום לא התאוששתי מהנסיעה הזאת. זה משהו מיוחד, אי אפשר לעשות שום השוואה עם המשחק של מכבי היום. הם באו יום לפני המשחק וחוזרים מחר למעשה לארץ. אנחנו הסתובבנו שם שבועיים, ולא סתם הסתובבנו, הלכו אחרינו במשך שבועיים. ועצם המחשבה שמישהו מסתובב, מקליט אותך ועוקב אחריך, כבר יכולה להוציא אותך מדעתך. אבל במחשבה לאחות זאת הייתה חוויה יפה מאוד. מעבר לזה שגם שיחקנו כדורסל ולא רע. ראינו קטע מבירטון, בוא ננסה להשוות בין הקבוצות אז לבין הקבוצות שתשחקנה היום. תראה, הכדורסל בכלל השתנה מאז, לא רק הקבוצות עצמן. אני חושב שמכבי תל אביב הלכה הרבה קדימה מאז, למרות שזאת הייתה העונה הגדולה ביותר בעשר השנים שכידוע מכבי תל אביב היא הקבוצה היחידה מאז ועד היום שלא פספסה אפילו שנה אחת בית הגמר. אבל זאת לדעתי יחסית לרמת הכדורסל באירופה, זאת הייתה הקבוצה הגדולה ביותר של מכבי תל אביב עד היום. היום יש למכבי תל אביב קבוצה שאולי יכולה אפילו להגיע להישגים יותר גדולים, לא מבחינת השחייה בגביע אירופה, מבחינת רמת הכדורסל. צסקה, לפחות לפי התוצאות עד היום, בלי שום ספק הלכה לאחור. קבוצה הרבה הרבה יותר טובה אז. השם זכריה עופרי, מר מליניאק, אומר לך משהו? מר לוי, השם זכריה עופרי אומר לי הרבה, אני צעיר מדי בשביל להגיד לך שראיתי אותו משחק. אותו לא ראיתי משחק, אבל האגדה ששמה זכריה עופרי ריחפה מעל מגרשי הכדורסל כשאני התחלתי לראות. אם כן, הוא היה השחקן הציר הראשון של נבחרת הכדורסל הישראלית, לבן מרסר של אז, והוא זכריה עופרי שמספר בראיון עם משה גירטל על המאמץ העצום שהטיל המאמן יעקב שלטיאל על חניכיו במוסקבה. הנה. יעקב שלטיאל, זכרונו לברכה, הוא התבסס בעיקר על חמישה שחקנים. ואם תקחו בחשבון, שיחקנו 9 משחקים תוך 10 ימים, הרי שלא היה באפשרותנו להחזיק מעמד. ולו המאמן היה סומך על שחקני הספסל, והיו שחקנים טובים בספסל, אבל משום מה הוא שמח על חמישייה, וכעבור שבוע ימים אנחנו פשוט נפלנו מהרגליים. אתה התימני הראשון אם אינני טועה. לא ראשון ולא אחרון. לא, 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 התימני הראשון ששיחק במוסקבה. אם מדברים על קבוצות אתניות, היו לנו שם גם מצרים, הקבוצה הידועה שבאה אז בשנות 51 ממצרים, שכללו את מרסל חפץ ופרדי כהן ואליהו עמיאל,
ועוד כמה שחקנים שהיו באמת שחקנים ברמה בינלאומית, והם ודאי וודאי שחזקו את השורות של הקבוצה שלנו בנבחרת. כן, אתם יודעים מה היה הגובה של שחקן הציר הזה? 1.89 מטר. ראינו קודם את המפגש הראשון עם צסקה, בואו נדלג לאחרון, גם הוא בבלגיה, באדוורפן 1985. לפנינו קטע מן משחק הניצחון אז, 87-81 למכבי תל אביב, ומשדר יורם ארבל. ארוזים בהתקפה עכשיו. ומעטים את הכדור, פנקרשקי. פסיבה. הרועסי עכשיו. נותן לפרי לניטור קהל. כן! אוסי פרי. ואנחנו 10 דקות ו-17 שניות מן ההפסקה, 25-19, למכבי תל אביב. פנקרשקי. יש חסימה והוא זורק ומחטיא. הרועסי עם הכדור, זו הזדמנות לברוח. ג'ונסון, יופי! פרי ג'ונסון, גירותיי ורבותיי, 27-19 למכבי תל אביב, וסליחוב וגומסקי רוצים פסקמן. הם רוצים לחשוב איך להתמודד עם מכבי תל אביב. 31-21, 6 דקות 50 נותרו להפסקה. הצלה יפה של גוסם לטובת ג'ונסון. אין לו את הסל, אבל סילבר נמצא שם. והכדור בפנים. הכדור בפנים למרות נגיעה ביד של סילבר. 6 דקות 32 להפסקה, 33-21. גירות לשם, קאבו ספה, קולאט, 21 נקודות. ב-13 דקות וחצי זה נדיר מאוד. לופטו מעביר את הכדור לאנדל. ופרי הצליח לעצור את המסירה לקצ'קו. גדול, אוסי פרי. הרועסי זורק. בפנים! 35-21. איזו חגיגה! איזו חגיגה! הרועסי מנהל את ההתקפה. ג'ונסון רואה את ברקוביץ'. 3 נקודות של מיקי. שזה הולך, זה הולך. הרועסי הגיע ראשון אל הכדור ומאבד אותו לאנדל. הרועסי בתוך השלטים כאן לידינו, מתחתנו. 19 נקודות יתרון. הן יתרון גדול בכל משחק וגם במשחק הזה. ארי, ראינו פה את אולסי פרי באחד המשחקים הטובים שלו. תנסה לערוך השוואה בינו לבין לבן מרסר, האיש שהוא הציר של מכבי תל אביב היום. זה סוג שונה לגמרי של שחקנים. אולסי פרי היה שחקן עם טווח קליעה לגמרי שונה, הוא היה יכול לצאת לקלוע יותר מבחוץ. לעומת זאת, תחת הסל, בלי שום ספק ללבן, יש יתרון הרבה יותר גדול. הוא גם יותר חזק, גם מנטר יותר גבוה, גם משחק יותר פיזי, עדיין לא מנוצל כפי שאולסי פרי היה מנוצל בזמנו, אבל אם שמת לב, היה כאן גם נו סילבר, ואני חושב שזהו השחקן, או סוג השחקן, שחסר היום למכבי תל אביב, שחקן ששני מטר, 4-2-5, שמסוגל לקלם בחוץ, מסוגל למסור בעת הכדור, מסוגל גם להיות לעזר לרכז, בהובלת הכדור ובניהול המשחק. זה חשוב מאוד. עכשיו, אנחנו ראינו כאן משחק במגרש ניטרלי. והיום אנחנו עוברים למשחקים של בית חוץ, למרות שאסור לשכוח שבזמנו, כאשר שיחקו במגרש ניטרלי, האווירה הייתה אווירה ביתית לגמרי של מכבי תל אביב, ויכול להיות שמבחינת זאת מכבי תל אביב הפסידה משהו. אוקיי, אריה, בואו נמשיך. עוד הופעה של נבחרת ישראל במוסקבה בשנת 1965, וגם אז הישג גדול, מקום שישי. ישראל ניצחה אז בחמישה משחקים, והקלה הבולט היה טני כהן מינץ. ואחד השותפים להישג, אופר אשת, כוכב הפועל חולון. החוויה הגדולה של אופר, התפילה, ליל שבת, במוסקבה. הרחבה לפני בית הכנסת הייתה מלאה ומוצפת באנשים. ידעו שאנחנו באים. זאת אומרת, יש שיטות מפה לאוזן. חילקו לנו סידורים ביד מהשגרירות. ואנחנו עברנו את בית הכנסת מהכניסה עד ארון הקודש. זה דרך של איזה 50 מטר. ואנשים צרו עלינו, פתחו לנו שביל באמצע. אנשים צרו עלינו אבל. והתקדמנו לאט לאט, וכל אחד היה לנו סידורים בכיס. והחזק את הסידורים ביד, ופתאום צ'יק הסידור איננו. זאת אומרת, אנשים ידעו שיהיה לנו סידורים, ופשוט לקחו אותם. זו הייתה חוויה מהממת. היה עוד מקרה אחד שאני מוכרח לציין את זה, שעלינו לאחד המשחקים, כשנעמדנו שתי הקבוצות, אני לא זוכר נגיד איזה קבוצה זה היה, עמדנו שתי הקבוצות, חתמו לשנייה, והקריאו את השמות השחקנים, ופתאום ירדו איזה שני יהודים מהקהל, עם זרי פרחים, ורצו וחילקו, נתנו לטני ונתנו לי, נתנו
זרי פרחים, וחזרו במהירות ליציאים, וראינו איך שלקחו אותם. ראינו איך שתפסו אותם, הגשו להם כמה אנשים, וצ'וק והם נעלמו. זה היה רגעים שאנחנו פשוט לא יכולנו לשכוח אותם, ובאמת זה השפיע עלינו. כמה שהיינו ציניים, ואני חוזר על זה, היינו לא האמנו בדברים האלה כל כך, אבל שם היינו יהודים אמיתיים. המפגש האחרון של מכבי תל אביב עם קבוצה סובייטית היה בעונת 86-87 נגד ז'לגיריס עם הכוכב ארווידה סאבוניס. והוא מגיע, ממהר לזרוק, והכדור טוב. אדי מגיע היה שקט עם פתיחת המחצית הזו, אנחנו עכשיו 6 דקות בעומק המחצית, 2 נקודות סיכור, מטר הנסל, סבוניס, הכי גבוה מכולם. והוא ג'אמצ'י עכשיו, נעשה את הדרך פנימה, ואיזה אחד יוצא מן הכלל של ג'אמצ'י. מעלה את מכבי תל אביב לעיתון. הטעיה יוצאת מן הכלל של ג'אמצ'י בפריצה הזו. 6 דקות 45 גבירותיי ורבותיי, מכבי תל אביב ביתרון של 2. הגנה טובה של מכבי תל אביב. מישהו צריך לזרוק לז'אל גירי, זהו חומיג'וס. הוא מחטיא על הכדור החוזר, מכבי תל אביב. ברקוביץ' עכשיו, 27 שניות, ברקוביץ' עושה את כל הדרך, והכדור נשים! עכשיו אסור לספוג קצת. המשחק נעצר לפסק פן, 24 שניות לסיום, 86 מכבי תל אביב, 84 לז'לגיריס קובנה. 19 שניות, 17, מכבי ביתרון של 2, ברקוביץ' חטף את הכדור, ברקוביץ' חטף, והכדור בפנים! 8 שניות לסיום, יש גם עבירה, מכבי תל אביב 88, ז'לגיריס קובנה 84. הם יכולים לזרוק צהל של 3 נקודות ולנסוע בחזרה לליטה מנוצחים במשחק השני. הכדור בפנים, צהל של סבוניס, והמשחק מסתיים. גבירותיי ורבותיי, מכבי תל אביב 88, ז'לגיריס קובנה 86. ארי מליניאק, אנחנו בני מזל לקבל היום את קצ'נקו ולא את סבוניס. את סבוניס אני מאחל לכל הסונים שלי, זאת אומרת, לא בקבוצה שלהם, אלא חס וחלילה נגדם. קצ'נקו בכלל, בזמן האחרון, out of business, הוא כנראה לא בריא, מתקשה מאוד בתנועה. אמרו, לפי האינפורמציה האחרונה, הוא התאמן אתמול, אני לא יודע כמה הוא ישחק. בכל מקרה, שחקן ששני מטר 20 תחת הסל, משנה לגמרי את התמונה. אבל צריך לחכות ולראות מה יהיה. בכל מקרה, מדובר כאן באווירה מסביב, אני חושב, אם לא נגענו בעניין הזה, כל הסיפור של הרגע ההיסטורי, השידור ההיסטורי, הייתה היום ארוחת בוקר היסטורית, הכל היסטורי. לדעתי צריך לשים את ההיסטוריה בצד ולהתרכז בכדורסל, כי למכבי תל אביב יש את כל הכלים בשביל לנצח היום את המשחק, למרות שאסור לפתוח פה לשטן. טוב, יש לנו עוד קצת היסטוריה. עוד אחד מן המשתתפים במשחקי מוסקבה 1965, אברהם הופמן, והוא מספר למשה גרטל על מארחים שיודעים הכל, פשוט הכל. מיד שהגענו לשדה התעופה במוסקבה, הגיעו אותנו על אוטובוס של תיירים, ושתי דיילות עלו לאוטובוס, והצביעו על כל אחד, אמרו, אתה, אברהם הופמן, תהיה יחד עם חיים שטרקמן, כאילו שהן מכירות אותנו, זה ימים ימימה. ומסתבר שהכירו את כל השחקנים, כולל ראשי המשלחת, והכינו אותם לנבחרת ישראל שתגיע. היו אנשים שהגיעו אפילו מסיביר, מקומות הכי מרוחקים ברוסיה, מרחק של 4,000-5,000 קילומטר, רק כדי לראות אותנו ולמסור את הדרישות שלום האלו. איך אתה יודע? אתה קראת את הפתקאות? אני לקחתי את הפתקאות וקראתי, למה הייתי צריך למסור אותם פה בארץ. אתה שימשת כותל? אני כאין כותל נייד. בעידן של גורבצ'וב, אתה לא תרגיש מה שאנחנו הרגשנו לפני 23 שנה. מכבי תל אביב של היום היא כבר קבוצה מקצועית שהולכת לנצח, זה בראש ובראשונה. זה שיעשו נפשות לישראל, זה כבר יותר, זה צד השני של הדבר. מה שלא היה בזמננו, שזה היה הדבר הראשון, זה הייתה הציונות, ואחר כך בא המשחק.
גביע אירופה בכדורסל משודר במימון חברת עילית, יצרנית רוזמרי, שוקולד חלב, ממולה בקרם שמנת, אגוזים ורוזמרי מוקה. ועכשיו הזמן לעבור למוסקבה, יורם ארבל כבר נמצא בעמדה, והשידור שלך, יורם. תודה רבה, אורי. ערב טוב לכם שוב, ממרומי עמדת השידור שלנו, באולמה של אלופת ברית המועצות, צסקה מוסקבה, קבוצת הצבא האדום, שעולה עכשיו ומוצגת בפני הקהל. האולם בינתיים לא מלא לגמרי, אבל המארגנים אומרים שיהיה מלא, כך או כך יש פה קהל חם. במרכז התמונה אתם רואים את ידשקו, עוזר המאמן, עכשיו קם יולי סליחוב, המאמן ידשקו, אחד השמות הגדולים של הכדורסל, ואוהדי מכבי תל אביב זוכרים אותו מן ההיסטוריה הרחוקה. צסקה מוסקבה, אלופה בפעם ה-23 בתולדותיה, אחרי שלוש שנות שליטה של ז'לגיריס, פציעה של סבוניס אפשרה לצסקה לזכות בכתר. השופטים הערב זהו דוביס מיוון בצד שמאל, קיריליץ' מיוגוסלביה, והמשקיף יהיה קוזלובסקי מפולין. ובכן, שוחחנו בפתיחת השידור הזה על הדגל. רשמית, דגל ישראל לא מונף כאן, לצידם של הדגלים הרבים של צסקה ושל ברית המועצות עצמה. אני מבין שיש לכם תקלה קטנה בעברת התמונה, אבל אנחנו מקווים שבעוד כמה שניות היא תתחדש. אני אספר לכם בינתיים שדגל ישראל כאמור לא מונף כאן באולם, המארגנים סרבו להניף אותו למרות שדגל נמצא. אני מניח שהוא נמצא באיזשהו מקום באולם, יהיה מי שיניף אותו לדעתי, אני לא יודע אם יהיה מי שיצלם אותו. השחקנים עורכים עכשיו את החימום שלהם, יורי סליחוב, מאמנה של צסקה, מעדיף לשחק בדרך כלל עם שחקנים נמוכים, ושחקן אחד גבוה ואולי שניים לעתים, הגבוה שלו הוא ולרי גובורוב בתקופה הזו, 2.10 מטרים, הוא משחק לאחרונה, לעתים משחק גם ויקטור פנקרשקין הוותיק ששיחק כבר נגד מכבי תל אביב, קצ'נקו לא מרבה בדקות משחק. אריאל אליניאק, יחסי הכוחות במכבי תל אביב לבין צסקה, לפחות על הנייר, נוטים לטובתה של מכבי תל אביב, השאלה אם כך זה גם על הפרקט. עם העובדות אי אפשר להתווכח, מכבי תל אביב עד עכשיו עם 3 ניצחונות והפסד אחד, הרוסים עם 4 הפסדים, עושה רושם לפחות שצסקה היא בהרכב החלש ביותר שהיה לה בשנים האחרונות, או אלופה רוסית בכלל, חסרים לה הרבה כלים שהיו לז'לגיריס למשל בשנתיים האחרונות, ונראה גם מהקטעים הבודדים שאני הצלחתי לראות שהגיעו אלינו מהמשחקים האחרונים שלה, שהיא משחקת גם כדורסל קצת מיושן, אבל זה כמובן נראה לאחר כמה דקות משחק. כאשר אני מסתכל על מסך הטלוויזיה הקטן שנמצא מתחתיי, אני רואה גם את המסך בשמאל, והמסך בשמאל עליו כתוב TSS, וזה שמה של תחנת השידור של ברית המועצות, והערב המשחק הזה משודר כאמור לכל הרפובליקות של ברית המועצות, מן המערב ועד ולדיווסטוק אשר במזרח הרחוק. הכל מוכן אם כן למפגש השמיני בין מכבי תל אביב לצסקה מוסקבה. 4 משחקים למכבי, 3 לצסקה. משחק אחד ניצחה מכבי תל אביב ניצחון טכני בשנת 77. לבן מרסר הוא תוספת הכוח המשמעותית של מכבי תל אביב העונה הזו, ובוודאי נגד קבוצה שהאיש הזה שלה קצ'נקו לא נמצא בכושר סי, עם 2.20 מטר והרבה הרבה משקל. מיד נוכל לראות באזור חמישייה יבחר המאמן סליחוב. מכבי תל אביב תפתח עם החמישייה הרגילה שלה. אני כבר רואה שגם קצ'נקו וגם פקרשקין על הספסל. שניות אחרונות של צביקה שרף עם שחקניו, הוא מכיר היטב את היריבה, הוא ראה אותה. וזהו זה, מכבי תל אביב יוצאת לדרך, ועל המגרש מולה שולח סליחוב. אני רואה כבר את מספר 5 ברז'נוי, את
הרכז גורין מספר 4, את גובורוב הגבוה מספר 15, ואת הוותיק סרגי צלקנוב, בן ה-31. ונפצג המספר 9, איגור מגליניק. פתיחת המשחק, מכבי תל אביב שמאלה, עם דורון ג'אמצ'י וחן ליפין שנהל את המשחק. ג'אמצ'י נשמע על ידי מגליניק בפתיחה בשמירה האישית של הסובייטים. גובורוב על לבן מרסר בסל הראשון. לבן מרסר במשחק השביעי שלו בגביע אירופה עם מכבי תל אביב. זוהי העבירה הראשונה של לבן. העבירה על גובורוב. זהו השופט היוגוסלבי. שתי זריקות אם כך לוולרי גובורוב, בין 24, 2 מטרים ו10, 22 נקודות במשחק האחרון נגד אריס. צסקה עם 4 הפסדים, זהו דבר נדיר מאוד בתולדות הקבוצה הזו. 4 הפסדים בארבעת המשחקים הראשונים. גובורוב עם הנקודה הראשונה לצסקה. עדיין חצי דקה ראשונה. אלכן ליפין שומר ולדימיר גורין, בן 28, מטר 90. טרקנוב שומר על ברלו. הסובייטים מאבדים את הכדור לחוץ מידיו של טרקנוב. רב לבן מנסה עם הלוח, לא מצליח, הכדור של מכבי תל אביב. שתיים אחת למכבי תל אביב עם פתיחת המשחק. בפנים ברלו, צעדים, הוא רק פצע כפולה, כדור של גורין וזריקה מרחוק של גבורוב. ג'אמצ'י שומר עליו ברז' נוי, אחד השחקנים המצטיינים של ברית המועצות בעת האחרונה, שני מטרים. ג'אמצ'י מנסה להיכנס ולא יכול. ברלו על הכדור טוב, ושתי נקודות ראשונות לקני ברלו. 4-3 למכבי תל אביב. היה בליניאק משהו השיטות השמירה של שתי הקבוצות שמשחקות באישית בדקות הראשונות. שתי הקבוצות באישית, הייתי אומר דווקא מילה על ההתקפה. הרוסים משחקים בהתקפה ממשחק שמיניות שכבר לא מקובל היום לשחק בארץ. לעומת זאת, הוצאת הכדור שלהם למתפרצת היא מהירה ביותר. את המתפרצת הראשונה הם עשו אפילו מסל של מרסר. לעומת זאת, מכבי חייבת לנצל את השמירה של טרקנוב על מגי, שלדעתי הוא לא יכול, לא מסוגל לשמור עליו. כן, ברלו לוקח לעצמו כדור, חוזר עכשיו דורון ג'אמצ'י, אבל זה מאוחר מדי, זו עבירה על כן ברלו. אחד טוב לקני ברלו, ומכבי ב-6-3. שתי דקות ו-15 מפתיחת המשחק. פרש לא יזורק וקולע ל-3 נקודות ושוויון. לא ויקטור פרש לוי, בן 28, מספר 5 של הקבוצה הסובייטית, נראה אותו הרבה בהמשך. מרסר קצר מדי, גורי מכניס את גובורוב, מאבד את הכדור לחוץ. משחק לא מדויק של צסקה. גם מכבי תל אביב עדיין לא מצליחה לסדר את ההתקפות שלה כמו שצריך. בתחום 3 הדקות הראשונות, שוויון 6. Okay.
צ'אמצ'י מנסה פעם אחת, ועוד פעם ולא מצליח, גוברוב על הכדור החוזר. צ'אמצ'י ניסה עם השמירה של מגניני. רקנוב לבד. עצר, חוזר לידיים של מגי ועבירה עליו. עבירה היא של מספר 5, ברז'נוי. בפנים קווין מגיע, יחד עם דרקנוב. וקווין מחטיא, וגליניק שולח קדימה את גורין. זה קרה שלו, וכן עיבר לו על כדור חוזר. ג'אמצ'י עכשיו, חופשי. מחטיא, דורון עדיין לא מצליח לאפס את היד שלו. מכבי תל אביב ערכה כאן אתמול שני אימונים טובים. אבל כשזה מגיע למטר של המשחק, הקליעה היא עניין של ריכוז. בגליניקס מכניס לכדור, לטרקנוב. גם טרקנוב לא מוצא את הסבת, ליפין עכשיו. מבחוץ, יש למכבי תל אביב, שחקן ששומר על יציבות מדהימה ממש לאורך כמה עונות, עונה חמישית עכשיו במכבי לקווין מגי. 8-6 מכבי תל אביב. בגליניקס. כדור טוב לשלוש נקודות. מספר 9 איגור מגליניק, הוא קלע במשחק האחרון של צסקה 21 נקודות בסלוניקי. תשע שמונה לסובייטים, מתחת לסל לבן מרסר, טוב מאוד, מעלה את מכבי תל אביב ל-10-9. קווין מגיע מופקד על ברז'נוי. בינתיים מגליניק נכנס פנימה, מחטיא את הכדור בצעד וחצי. השופטים עוצרים את המשחק, אין עבירה, מחכים שמגליניק יתאושש. סמוך מאוד לסיום, 5 הדקות הראשונות, מכבי תל אביב ביתרון של נקודה. כאשר על הפרקט ביקש לתקוף את הסל של משמאל כדי שמכבי תל אביב תהיה סמוכה לסל שלה במחצית השנייה. זהו סל של סרגי טרקנוב שנותר מן המפגשים הראשונים של מכבי תל אביב נגד צסקה. 11-10 לסובייטים. עכשיו שומעים את הקהל של צסקה, מורכב מהרבה אנשי צבא, אבל גם אזרחים ואזרחיות לבושים במיטב האופנה הסובייטית. זו עבירה לסרגי טרקנוב. אריה מניניה כבר אותם בירושלים, זה עדיין לא נראה כמו משחק כדורסל ברמה משביעת רצון. אני חושב שמכבי תל אביב הייתה צריכה להתחיל את המשחק בהרבה יותר מסירות פנימה. לא מתחילים משחק, ובעיקר משחק חוץ, בזריקות ממרחק, מכיוון שגם אחוז הקליעה בזריקות ממרחק הוא לא טוב, וגם הריבאונד בזריקה ממרחק נופל רחוק מהסל, והרוסים שמשחקים כנראה, המשחק שלהם הבסיסי הוא משחק מהיר, מנצלים את זה לצאת להתקפות מפרצות. בדקות האחרונות יש שיפור מסוים. זהו, ברז'נוי שמוציא לטרקנוב. אסור להזליח את טרקנוב. שוב הפינג פונג קופץ עכשיו לצסקה עם 13-12. אבל מרסר. חם ליפין עדיין לא איים על הסל, אפילו פעם אחת. דורון ג'אמצ'י מחפש את הזמן שלו ואת הקליעה שלו. לשלוש, הנה זה נכנס. סוף סוף. 15-13, מכבי תל אביב. 6 דקות ו-20 שניות לפתיחת המשחק. טרקנוב מרגיש שהולך לו, אבל הוא סגור עכשיו, זהו ברז'נוי, מוציא לטרקנוב. חסימה אחת של לבן מרסר והכדור של מכבי תל אביב. הנה הגג הראשון. עכשיו לבן נותן לדורון לגמור את הסל הזה. סל זה עבירה. מהלך מצוין של מכבי תל אביב. זו עבירה של מספר 4 דומני גורין.
17-13. ועכשיו אני רואה דגל ישראלי אחד מונף ביציע שמולנו, אחד בודד. תוכלו לקלוט אותו אולי כאשר התמונה תעלה קצת בשורה הרביעית מימין. 13 דקות ו-20 שניות לסיום המחצית הראשונה. 18-13, עיבוד כדור נוסף לצ'סקה. דון נותן את הכדור יפה ללבן מרצר, מחטיא מצב אידיאלי. לגורי מריץ קדימה אל דרז, לא מול ליפין, אין עבירה, יש סל של טרקנוס. 18-15, 12 דקות ו-40 למחצית. נימה דורון ג'אמקי, מסירה יפה של לבן מרצר, מקפיץ את כולם וסוחט עבירה. דורון ג'אמקי בינתיים עם 6 נקודות. ביות רצון על הספסל של מכבי תל אביב בינתיים. 19-15 ב-20. הטמפרטורה בחוץ כאן במוסקבה יורדת מתחת לאפס, אבל בתוך האולם חם, אולי אפילו טיפ טיפה חם מדי. גורין ושלוש נקודות מגליניקס קצר. גוברוב, טרקנוב, זהו סל, זהו סל בעבירה שמספר 15 ברלו. יש המון כדורסל לשחקן הזה, סרגי טרקנוב. צעד וחצי שלו, צעדים ארוכים וגדולים, מצליח להגיע ולקלוע, וזו הנקודה התשיעית של סרגי טרקנוב בערב. ברלו מול מגליניק. דור ג'אמפי עכשיו מקפיץ את סרג' מוי. ברלו חופשי ויש לו 2. 22-18, הזמן 11:45 לסיום המחצית. גורין עם ליפין יוצא החוצה מקליניק, קצר על הכדור החוזר של עצמו. עכשיו ברז' נוי, מפחדים לעשות עבירה לוויקטור ברז' נוי ונותנים לו לחזור. שחקן עם מסה גופנית טובה מאוד, 2 מטרים, 2 מטרים וסנטימטר, הקלה המצטיין של צ'סקה בעונה הזו. הוא 2-20. ליפין נותן את הכדור לגורין מתנה, ברז' נוי לצעד וחצי, והנה מתפרצת של צ'סקה שמביאה שוויון. 11 דקות בדיוק להפסקה. ג'אמצ'י נכנס טוב, נאבד את הכדור בעבירה של מגליניקס. לא, העבירה היא שמספר 5 ברז' נוי, זו עבירה שנייה שלו. על המגרש עכשיו מספר 13, מוז'ניקס. המשך מצוין של קן ברלו, כדור חוזר בהתקפה ושתי נקודות נוספות. קן ברלו כבר עם 10 נקודות. בקרוב ייכנס שחקן גבוה צעיר של צ'סקה מינייב שמחכה להזדמנות שלו. רקנוב עם ברלו,
בסופו של דבר מגי לוקח לו. וזו עבירת תוקף של קווין מגי, שריקה של דובית. אחד הדברים ששחקן ברמה הזו ובניסיון הזה לא צריך כל כך לעשות. הכדור היה כבר של קווין ביד, הנה אנחנו רואים אותו שולח את השחקן שלו במרפק שמאל. חבל, עבירה מיותרת של קווין מגי. אריה מליניאק, 24-22, יש לנו משחק שקול, 10 דקות לסיום המחצית הראשונה. הרוסים די מפתיעים במשחק שלהם. מכבי תל אביב נכנסה למשחק שלה בדקות האחרונות, למרות שהמשחק לא מספיק מסודר. דורון צריך לשחרר יותר מהר את הכדור מהיד, חייבים לתת את הכדורים יותר בפנים. הרוסים למעשה משחקים בלי סנטר, הם ממעטים לסדר את ההתקפה. כאשר הם מסדרים אותה, הם משחקים משחק של תנועה שדי מביך את מכבי, והם מנצלים את זה לחדירה. ומה שהכי חשוב, הם זורקים ממרחק ומשתלטים על הכדורים שנופלים הרחק מן הסל. כמו שאתה פרשנת את הקטע הזה, אני חושב שצסקה פשוט הלכה לפי המילים שלך ובנתה את התרגיל, ובסופו של דבר חן ליפי נתה את העבירה. מגליניקס עכשיו נותן את הכדור שלו, ומספר 14 דימיטרי מינייב קולע סם ראשון במשחק. שחקן עם 2.7 מטרים בין 22 בסך הכל. 9.35 לסיום מחצית א', שוויון 24. והוא גג יפה של גבורוב, גבוה מקווין מגי בעשרה סנטימטר בערך, אולי קצת פחות. ארלוב מגיע לכדור חוזר מול שלושה עכשיו, מחטיא מטווח שבדרך כלל אין לו בעיה ממנו, הכדור של מכבי תל אביב. דניאל על המגרש מספר 5 עם ליפין, ג'אמצ'י על הספסל. צסקה משחקת עכשיו באזורי, שניים לפנים, שלושה מאחור, מכבי תל אביב לא מצליחה מבחוץ. נגיעה אחרונה של מינייב. השעון על 8:30 לסיום המחצית. קל לא יהיה. אני בר לו עם טרקנוב. עכשיו לבן מרסה מנסה מול השמירה, מציע להכניס את הכדור סוף מאוד, אלגו בורוב, סל יפה מאוד של לבן. הרבה מחיאות כפיים לשחקן הזה כאן. מנהב. מגליניקס למוז'ניקס לשלוש נקודות. הכדור של מכבי תל אביב מן החוץ. 8:20 לסיום המחצית, מכבי בשתי נקודות, זה קטן מדי. בקרוב יחזרו גם גורין וגם ברז'נוי למשחק. רב מרסר מוסר ליריב וגי מתקן. עבירה וסל. עבירה של מגליניקס. לא, עבירה היא של 14 מנהב. אולה טובה מאוד של קווין, הוא המתין שם וערב בסבלנות. הנה חוזרים עכשיו לשחק מספר 4 ומספר 5, ולדימיר גורין וויקטור בלז'נוי. קווין מגיע מביא את מכבי תל אביב ל-29-24, עוד 8 דקות בדיוק. באו לו עם ברז' נוי, מכבי נשארת באישית וסל נקי של מנייב, רק 3 למכבי תל אביב עכשיו. גורין שוב על ליפין כמו בהתחלה, באו לו עם מנייב, הגובה שלהם דומה, לבאו לו יש הרבה יותר ניסיון. עכשיו לבן דרך המרכז וזו היא עבירה. עבירה היא של מנייב הצעיר. זו עבירה השנייה למנייב, שתי עבירות יש גם לברז' נוי, שתיים לטרקנוב. מכבי תל אביב עבירה אחת למרסר עם הנקודה הזו, עבירה לחן ליפין, עבירה לקווין מגי ועבירה לברלו.
עבר לו על כדור חוזר יפה. בזריקה לא יפה. 7-20 לסיום המחצית. 30-26. קווין מגי שומר עכשיו על דימיטרי מינאייב. מספר 14. אבל מרסר עם גובורוב, הוא עוזב אותו קצת כדי לעזור בריבאונד. בבקק שהוא יודע לעשות. עכשיו גובורוב בחוץ. קצר על הכדור החוזר, ברלו, במכבי תל אביב לדרך. קווין אוהב את הנקודה הזו מאוד. 32-26. ווילי סימס מחכה להזדמנות להיכנס. היתרון הגדול של מכבי תל אביב במשחק עד עכשיו, 6 דקות 35 לסיום המחצית. הנה עוד שני דגלים ישראלים ביציע. השריקה היא לעבירה של לבן מרסר. ללבן לא תהיה עבירה שנייה. הזמן 6 דקות 31 לסיום המחצית הראשונה. ווילי סימס עולה לשחק וכן ברלו אל הספסל. אחוזי הקליעה של צ'סקה 50% בשלב הזה לעומת 36% של מכבי תל אביב מן השדה במחצית הזו עד עכשיו, אבל 32-27 וזהו סימס עם הכדור. עם חן ליפיז, סימס משחק עכשיו סקנד גארד, קלעי. מקבים שלושה שחקנים נמוכים. זהו דניאל. קשה שם, קשה. עכשיו מגיע מול ההגנה, נחסם בגג, מאבד את הכדור וזהו פרש לוי. היו שלושה על מגיע והרוסים מחזירים את הכדור לחן. אולי נראה נקודות של חן עכשיו. בעצמאל, בפנים ושתי נקודות של חן ליפיז. 34-27, 5 דקות ו-50 לסיום המחצית הראשונה. גובורוב חוסם בשביל גורין, עכשיו אבי בחוץ, זריקה לשלוש נקודות של בלז'מוי. 34-30, יש עוד 5 דקות, 32 שניות, הכדור בחוץ למכבי. דורון ג'אמצ'י וכן ברלו על הספסל יחד עם המחליפים הרגילים. זו הרכב די חדשני של מכבי תל אביב בדקות האלה. סימפ, כל הדרך סימפ, דק הדור בפנים. 5 דקות 20 שניות לסיום המחצית. שוב 6 למכבי תל אביב. גורין, מוציא לכדור, לגובורוב. עשה את כל הדרך יפה מאוד, גובורוב. חוסה בצילו של סבוניס בנבחרת. חסה קודם בצילו של טקצ'נקו בנבחרת. אבל בשנים האחרונות גומסקי נותן לו קצת יותר זמן לשחק. וכאן בצ'סקה הוא עמוד סווך. קווין מגיע יעל הכדור, מפסיד אותו לגורין. זהו מוז'ניקס. גורי מוציא את הכדור. היה כבר מגיע לכדור, עכשיו לבן מרסר לוקח אותו ומחזיק קרוב לבטן. 36-32, מכבי תל אביב, 4 דקות 22 שניות לסיום המחצית הראשונה. אין פה הרבה אוהדים של מכבי תל אביב, אבל המעטים שישנם קוראים קריאות כמו שצריך, ועכשיו גורי. בלז'מוי. משחק קלאסי, כניסה פנימה, כדור החוצה, גובורוב מחזיר ודורך על הקו. יש חילוף סיטוני עכשיו בשתי הקבוצות. כן, ברלו מחליף במכבי תל אביב את לבן מרסר. מגליניקס חוזר לשחק עם טרקנוב. 36-32, מכבי תל אביב, 3 דקות 52 שניות להפסקה.
אני חוזר ומבקש מכם לא להפעיל מכשירי חשמל מיותרים. אם אתם יכולים להשאיר את הטלוויזיה, יש לה מין אור חלחל ויפה כזה, רומנטי גם. זהו סל, סל של קווין מגי. פשוט תגרמו לצריכה קצת יותר נמוכה של חשמל ותימנעו מהפסקות חשמל שיכולות לעשות לכם חשוך על המסך וכאב בלב. 38-32, עוד 3.5 דקות בדיוק לסיום המחצית. עבירה למוטי דניאל על סלקנות. והנה מגיע הר. הקהל אוהב אותו. גבורוב יוצא, קצ'נקו נכנס. 38-32, מספר 11, ולדימיר קצ'נקו, כבר בין 31, 2 מטרים ו-20. כשהוא חוסם, זה מה שקורה. הסל של מגליניק לשלוש נקודות. 38-35. דניאל מניע את הכדור לסינס, הוא חופשי שם לשלוש נקודות ומחליץ את הכדור שלו. ונדמה לי שהשופט מסמן דריכה על הקו. 41-35, 2:50. זהו ברז'נוי, נימד קצ'נקו. בחיבוק עם ברלו, מבקש את מכבי תל אביב כדור ביניים, דוביס מסמן עבירה. ארבעים ואחת, 35, 2:46. אריה, איזו משמעות יש לכניסה של השחקן הזה למגרש? הייתי מדבר על השחקן הזה קודם כל מבחינת הכנסת הכדורים פנימה. אני חושב שעכשיו יהיה מכבי תל אביב הרבה יותר קשה להכניס, לא להכניס את הכדורים אלא לקלוע תחת הסל. ועיקר זה משמעותי לגבי מגי, שהרוסים מצליחים עד עכשיו להחזיק אותו יפה מאוד, וכידוע הוא שחקן המפתח במכבי תל אביב. מהרגע שדורון ג'אמשי יצא מהמשחק, אמנם מכבי שינו את צורת המשחק ומסרו יותר פנימה, עכשיו זה יהיה יותר קשה. בינתיים אנחנו מדברים על מגי, והוא לוקח כדור חוזר ונותן עבירה שלישית למספר 6 טרקנוב, והוא השחקן העבריין ביותר במשחק עד עכשיו. 41-35, 2:37, ולמכבי תל אביב מגיעות אחת ועוד אחת. קצ'נקו על כדור החוזר הראשון שלו. שתי דקות וחצי לסיום המחצית הראשונה. זהו טרקנוב מחטיא, כדור חוזר של קווין. עכשיו דניאל מניח את הכדור טוב. יופי של סל למוטי דניאל מ3.5-4 מטרים. מכבי עולה ל9 נקודות יתרון על סף ההפסקה. 2:17 והשחקנים יורדים לפסק זמן. מצבה של מכבי תל אביב יותר טוב ממצבה של צסקה מבחינת מצב העבירות, ותהיה לזה משמעות רבה בסיום. כן ברלו עם 2, קווין עם 1, חן עם 1, לבן מרסר 2 ומוטי דניאל 1. אצל צסקה 3 לטרקנוב, 2 לברז'נוי, וזה חשוב. אריה מליניה, ככה אתה מסכם את המחצית הזו עד עכשיו 2:18 לסיומה. ראשית, אני הייתי מציע עוד לא לסכם אותה, מכיוון שאמנם נותרו עד רק 2 דקות להפסקה, אבל זהו רק פסק הזמן הראשון, עד עכשיו 18 דקות בקירוב, והמשחק רץ ללא הפסקה, יש לנו עדיין 3 פסקי זמן, אם המאמנים יחליטו לקחת אותם. הכניסה של דניאל במקום ג'אמשי הייתה ללא ספק מפנה במשחק. אני רשמתי לעצמי שמאותה דקה מגיק על 7 נקודות ומרסר 3 זה 10, לעומת זאת ליפין וסימס קלו רק 6, והמשחק הלך ללא ספק יותר פנימה ויותר מהיר. קצ'נקו מקבל את הכדור מתחת לסל, מלקט אותו, מאבד אותו. מעכשיו 2 דקות, ווילי סימס לוקח לעצמו את הכדור הזה, ועכשיו 2. סל חשוב מאוד של ווילי סימס. דקה 52, מכבי תל אביב ב-11 נקודות יתרון. כן, ברלו עכשיו עם קצ'נקו. מגליניק, טרקנוב.
ברש נוי עם קווין מגי. עד עכשיו ההגנה עובדת יפה. ודניאל חוטף את הכדור, ביטר הקרנות, לצעד וחצי. אין עבירה. אין עבירה. עיבוד כדור של דניאל בלחץ של מיגליניקס. 46-35. ברש נוי. זריקה אינדיאנית של ברש נוי. כן, ברלו לא היה זהיר, איבד את הכדור. עכשיו גורין, שתי נקודות. חבל, היה כבר כדור בכיס של מכבי תל אביב עכשיו, 46-37, עוד 55 שניות. סימפס? 12 שניות השעון הזריקות, עבירה על ברלו, עבירה של טקצ'נקו. דישאף מבקש פסק זמן, הוא מקבל אותו ב-39 השניות האחרונות לפני זריקות העונשין. אנחנו מאוד מאוד היינו רוצים לשמוע מה נאמר שם למטה, בשפתיים אנחנו לא קוראים כל כך טוב. יש 11 נקודות לברש נוי בקבוצה הסובייטית, יש 10 נקודות לקן ברלו ו-10 לקווין מגי במכבי תל אביב, והתוצאה עכשיו 46-37. על קו העונשין יהיה קן ברלו. בשתי... לא, אחת ועוד אחת, עכשיו מסמן דוביס. סימפס מתחת הסל. הקפצה כפולה של ווילי סימפס, ועיבוד כדור של מכבי תל אביב בשלב קריטי. זה אובי גליניקס. גורי נותן למיגליניק, אז טרקנוב, הרבה זמן לא ראינו התקפות כאלה עם חילופי מקומות וחילופי מסירות. כמו שקראת שמיניות, הרי זה נדיר מאוד בימינו. ברלו עכשיו, עולה הסל, האחרון שלו למחצית הזו. והמשחק נעצר לעוד פסק זמן, פחות משנייה אחת לסיום המחצית. יש לנו פה שעון של מאיות, יש 88 מאיות השנייה לסיום המחצית. אתם לא רואים את לוח התוצאות שאליו מסתכל אחד העוזרים של סליחוב, אבל לוח התוצאות כאן הוא משוכלל מאוד. עכשיו אנחנו צריכים לקרוא בין האותיות הקיריליות גם את הנקודות וגם את העבירות. אנחנו מקווים שהלוח הזה צודק לפחות במה שנוגע לשחקני מכבי תל אביב במניין הנקודות שלהם. על הלוח 48-37 והמשחק התחדש. מכבי תל אביב מנסה ללחוץ. והכדור החוזר לא הופך לסל והמחצית מסיימת. מכבי תל אביב 48 דסקה מוסקבה 37. אין מי שלא יחתום על הפרש כזה בסיום בצד הישראלי, אבל יש לנו עוד מחצית שלמה של משחק, וכאן במוסקבה הפסקה. זה הזמן להשיב את השידור עליכם לירושלים. גביע אירופה בכדורסל משודר במימון חברת עילית, יצרנית רוזמרי, שוקולד חלב ממולא בקרם שמנת, אגוזים ורוזמרי מוקה. ארי, אמרת לי במהלך המחצית, הרוסים מפתיעים אותי לטובה, ובכל זאת 11 נקודות הפרש. שלא תסיק מזה שאני צפיתי פה למשחק של 20 הפרש. אבל אני חושב שהרוסים בסך הכל, אני חושב שקצת אימטנו בערכם. זאת צורת משחק שונה ממה שאנחנו רגילים בארץ. למכבי תל אביב אין יריבת אימון לקראת צ'סקה בארץ.
אף קבוצה לא משחקת בצורת משחק כזאת, שמיניות זה דבר שכבר בישראל חלף מן העולם, ויכול להיות שדווקא בגלל זה קשה לשחק נגד זה למכבי תל אביב. זה כמו איזה תלמיד שלומד כבר לוגריתמים ולא זוכר בדיוק איך את לוח הכפל בראש. אלה דברים כבר שקשה קצת להתרגל, אבל לקראת ההמשך ראינו ששחקנים כבר לא איבדו כל כך את השחקנים שלהם. מה של מכבי תל אביב היה זה יתרון באופנסיב ריבאונד. כדורים חוזרים בהתקפה, הם לקחו 9 לעומת 4 בלבד של הרוסים, מה שאני הספקתי לרשום. אבל בסך הכל שתי הקבוצות הם לא תרגמו את היתרון הזה לנקודות, 6 נקודות לכל קבוצה מהעניין הזה. לעומת זאת היה קצת יתרון שקפץ קצת לקראת המחצית, 10 נקודות מהתקפה מתפרצת למכבי, לעומת 8 בלבד של הרוסים, שהיה להם יתרון של 6-0 בתחילה. עיבודי כדור לרוסים היו קצת יותר, 8 לעומת 6, 8 כדורים לעומת 6 כדורים, אבל זה אולי מסביר קצת את ההתקפה המתפרצת שהשתפרה מהחטיפות, בעיקר היינו כאן בסוף הסל של מוטי דניאל. ראית יחד איתי במהלך המשחק את מגי כועס, מבט כועס, לא מקבל מספיק כדורים, אומר מגי. מגי לא מקבל מספיק כדורים, אבל זה בסך הכל די טבעי, מכיוון שאת הכדורים שהוא קיבל חסמו אותו ברוב המקרים, הוא קיבל אותם ממצבים סטטיים. גם למגי יש בעיה באופן עקרוני נגד שחקנים גבוהים ממנו, ואני חושב שלפחות בכל מה שנוגע למשחק פנימה, היה מהפך במשחק ברגע שמוטי דניאל החליף את ג'אמשי בדקה 12 כאשר היה שוויון 24. התוצאה קפצה, אחת הסיבות היא שמרסר, מגי וברלו קיבלו כדורים יותר טוב בפנים, וכל צורת המשחק של מכבי השתנתה. בוא נראה איזה קטע על הכנסת כדורים פנימה, מיד יכינו לנו אותו כאן, בואו נראה את זה. הנה. זוהי פתיחת המשחק, אנחנו עדיין בשלב מוקדם מאוד. משחק חוץ בדרך כלל רצוי לפתוח במסירות פנימה. עד שאתה מוצא את מקומך במרחב, ועד שאתה מתמצא במגרש, ויותר קל לך למשוך פאולים בהתחלה, אנחנו רואים שגם הזריקה הראשונה של לבן הייתה ממצב שהוא בדרך כלל לא מוגן. כן, זה רק לחלוטין מבחוץ. זאת אומרת, דורון ג'אמצ'י, כשדורון ג'אמצ'י משחק, הזריקות הן מבחוץ בדרך כלל, ולא פנימה אלא גבוהים. אני לא חושב שצריך להסיק מסקנות באופן כללי, אני מדבר לגבי המשחק הזה. כל צורת המשחק השתנתה מהרגע שהוא נכנס. אני התחלתי מהרגע שהוא הוחלף. אני רשמתי מיקלה את הנקודות, והיה פה שינוי דרסטי בחמש דקות שלאחר החילוף, מגי ומרסר קלו את מרב הנקודות, וסימס, קלה וליפין קלו את הנקודות רק בהתקפה מתפרצת. זאת אומרת, ההתקפות המסודרות הלכו פנימה, ולמרות שמגי נחסם, לדעתי אסור לוותר על המסירה פנימה, בתנאי אחד, שכאשר הוא מושך אליו 3 שחקנים, אם אתה זוכר את משחקי NBA, לארי ברד, שחקן כלארי ברד שהוא מקבל את הכדור ויש עליו 2 או 3 שחקנים, הוא יודע לנצל את זה כדי להוציא אותו מהר החוץ על שחקן חופשי, וזה מכבי לא עושים. ארי, עוד נדבר בהמשך, עוד קטע אחד שאפשר לראות על באותו נושא של הכנסת כדור פנימה. זהו בדיוק המקום שלבן מרסר צריך לקבל, למרות שזאת הייתה זריקה ממצב קשה, אולי גם הייתה כאן עבירה קטנה, זה בדיוק השלב, הסל הראשון לאחר החילוף. החילוף התבצע ב-24-24, זה הסל הראשון, וכאן אני התחלתי לצפות לשינוי כללי במשחק שאכן התאמת בסופו של דבר. אוקיי, תודה ארי מליניאק. בואו ננצל את הזמן בהפסקה לעוד כמה מן הסיפורים של גיבורי העבר, ועכשיו תורו של חיים שטרקמן, גם הוא ממשתתפי אליפות אירופה 1965, והתקווה ואולם הכדורסל שם, זהו הרגע המרגש שלו. ארסי, הרגע המרגש הוא שבאולם היה חשיכה וזרקור דלק לעבר הדגל הישראלי, ולכל המנון התקווה הדגל הוא עלה לראש התורן. וכשהדגל הוא עלה לראש התורן, אתה בעצם שמעת בכיות מהקהל, והיה קהל שיא של בערך 14,000 איש באולם במשחקים שלנו, והקהל הצטרף לשירת התקווה, וזה היה ברור שיש שם אלפי יהודים, וזה היה רגע מרגש מאוד. וכולנו היינו ישראלים בזמנו. והיום רוב הקבוצה שמשחקת, ואני גם ראיתי רעיונות של האמריקאים שמשחקים, בעצם זה לא אומר להם הרבה. אני בטוח שלשחקנים הישראלים זה יאמר המון, וקשה לי לקשור את זה בעצם עם הכדורסל. היו דברים פיקנטיים, כמו המלווה שלנו, אני זוכר אפילו עד היום את שמו, דימה, שבעצם הכשלנו אותו מספר פעמים בזה ש... דיברנו עליו בעברית והוא שכח לשנייה שבעצם הוא אסור לו לדבר עברית והוא עשה מה שאנחנו אמרנו לו. אני זוכר שבאחת הארוחות ביקשתי ממנו באופן פתאומי תן לי את המלחייה, והוא הוציא את היד ונתן לי את המלח ושאל אותי באנגלית what what what, והיו עוד כמה פעמים שבעצם הוא נכשל.
כן, ובאולם הכדורסל שם, כמו שאתם רואים, לא קורה שום דבר, ויש לנו זמן לאורח שנמצא איתנו כאן באולפן, שדר המחלקה הרוסית בשידורי ישראל, מרק בן מאיר, עמו נשוחח על כמה נתוני רקע על הכדורסל הסובייטי. שלום לך, מרק. ערב טוב. צסקה, קבוצה יותר פופולרית, אתה אומר, במערב מאשר במזרח. הרבה יותר. מדוע? במיוחד בבית. קודם כל, צריכים להבין שצסקה, בתור המועדון, הם מפתחים יותר מ-40 ענפי ספורט. ויש להם אלופי עולם, אלופי אולימפי, שאף אחד לא מכיר אותם, חוץ ממשפחה, חוץ מאנשי הענף. ויש ענפי ספורט שהרבה יותר אטרקטיביים, במיוחד הוקי קרח, כי קבוצה שם אי אפשר לספור את האליפויות, ויש כדורגל. אגב, הם משחקים בליגה השנייה. בכל זאת העולם מלא היום, מדוע? עושה משהו, מלא אנשים, מילה תל אביב, מכבי, ישראל. איך אתה מסביר את העובדה שהטלוויזיה הסובייטית בחרה לשדר שידור ישיר מלא בכל ברית המועצות המשחק הזה? אני לא חושב שיש לי מישהו הסבר, במיוחד לי, כאן. אי אפשר להבין אותם, אפשר רק לחשוש מהם. כמה מקבל כספית, כלכלית, שחקן כדורסל סובייטי בצסקה? הם מסודרים, יש להם, הם כולם קצינים או פקידים בצבא, הם מסודרים. בעיה שלהם מתחילה ברגע שהם גומרים את הקריירה בספורט, הפנסיונרים. כן, הפנסיונרים, ובזמן האחרון, בזמן הפתיחות, אני קראתי מאמר על אותו קצ'נקה, שהוא שבר כלי, הוא גמור. יש לו בעיות רפואיות, אני לא יודע איך הוא משחק היום, ועל שחקנים שאני לא יודע אם אתם זוכרים, בטח אנשים מנבחרת 65 זוכרים אותו, זה היה שחקן אדיר בשם אנטולי פוליבודה, שחקן התקפה יוצא מן הכלל, מין צ'ארל ברקלי, סובייטי כזה, היום מסתובב נחה, מקבל 62 רובל בחודש, וזה לא נעים. שאלה אחורה אולי, אנחנו למדים על התפתחות של יחסי הספורט עם ברית המועצות, הנה דינמו קייב, והיום נמסר לנו מהעיתון חדשות שזה סופי, ומגיעים לערב כדורגלן העונה של העיתון הזה, דינמו קייב בישראל, האם זה מלמד על התגברות התופעה הזאת? כמובן, כמובן, ואני חייב להגיד שזה לגמרי דבר אחר. דינמו קייב זה פירמה, זה קבוצה מאוד פופולרית. זה נבחרת ברית המועצות עם איש שעשה את הכדורגל בזמן האחרון, ולרי רבנובסקי, שזה דבר אדיר. דבר אדיר. טוב, תודה רבה שבאת אלינו לאולפן, ומסמנים לי להחזיר את השידור אל יורם ארבל באולם הכדורסל בצסקה. בבקשה, יורם. גביע אירופה בכדורסל משודר במימון חברת עילית, יצרנית רוזמרי, שוקולד לבן, ממולא בקרם אגוזים ורוזמרי מר עדין. ההפסקה באולם במוסקבה, היו לנו פה קטעים יפים של רוק אנד רול בפתיחת ההפסקה, מוזיקה מערבית לגמרי, גם נערות בסגנון אמריקני לגמרי שעשו כמה תרגילי עידוד, מין צ'ירלידר כאלה. עכשיו יש לזה מין הצגה של ליצנים, והשחקנים יעלו בעוד דקה או שתיים לחימום. בואו נציץ בחבר'ה הנחמדים האלה על הפרקט בעוד כמה שניות, והשידור יהיה שלכם כשתרצו אותו. טוב, כמו שאתם רואים, לא רואים הרבה ממה שקורה על המגרש שם בצסקה. הסובייטים לא מתייחסים ברצינות להפסקה, לא מצלמים אותה ממש. מצלמה שעומדת למעלה, מצלמת מין לונג שוט כזה. אנחנו נלך קדימה. על שחקן הכדורסל שחיפש, ממש חיפש את מסך הברזל, כבר שמעתם? הנה הסיפור שמביא מוסא דניאל, האבא של מוטי, שנמצא עכשיו במוסקבה, והוא מוסא, שחקן נבחרת בשנת 1953. הנה. הקוריוז המעניין בנסיעה הזו, שאחד השחקנים שלנו חיפש במשך כל הלילה את המסך הברזל המפורסם שכל הזמן דיברו עליו,
ולאחר לילה שלם של ללא שינה, הוא התאכזב מאוד שהודיעו לנו שאנחנו כבר נמצאים בטריטוריה הבולגרית, והוא לא ראה את המסך. זו כמובן הייתה אכזבה גדולה בשבילו, והסבירו לו שהמסך היה בתיקון או משהו כזה, ולכן הוא לא הספיק לראות אותו. היינו די אלמונים גם מבחינה, גם לגבי עצמנו, לא ידענו להעריך את כוחנו, והסיבה העיקרית שנסענו זה היה בגלל היהדות המקומית, והתוצאה הייתה שגם ההצלחה הספורטיבית הייתה די מפתיעה. לא מקובלת אליי ההגדרה סגירת מעגל, כי זה לא מעגל, זה המשך של קו, המשך של דרך, שבני ממשיך אחריי, ומי יודע, אולי המעגל הזה יימשך, הקו הזה יימשך הלאה, אני מאוד מקווה. ברור שיש לי עניין מיוחד בכל הנושא הזה, ונוח לי להיות במצב הזה, שאני יודע שאני הייתי באיזשהן חוויות, ובני עומד לעבור את אותן חוויות עצמן. גביע אירופה בכדורסל משודר במימון חברת עילית, יצרנית רוזמרי, שוקולד לבן, ממולה בקרם אגוזים, ורוזמרי מר עדין. בואו נעבור לראות מה עושה הבן דניאל במוסקבה, נשוב אל יורם ארבל שם. ומה שעושה דניאל בשלב הזה הוא שתי נקודות, עבירה אחת והרבה מאוד מאמץ גם בהגנה וגם בהתקפה. השחקנים גמרו עכשיו את החימום שלהם ויורדים בתדריך אחרון, כמו שאתם רואים, מבט ללוח הסטטיסטיקה שמכין לנו איש המחשב שלנו יוני בירושלים. 45% לעומת 43% מן השדה, יתרון של 2% לצ'סקה. בכדורים חוזרים, כצפוי, יתרון גדול למכבי תל אביב, 20 כדורים חוזרים בסך הכל, 12 בהגנה, 8 בהתקפה. 12 כדורים חוזרים לצ'סקה עם 9 בהגנה ו3 בהתקפה. בעיבודי כדור, שתי הקבוצות במצב די דומה, צ'סקה איבדה 5, מכבי תל אביב 4. והשחקנים עולים בפתיחת המחצית השנייה. מכבי תל אביב חוזרת להרכב הקבוע? לא. הנה מבט קטן אל השדר, מיד נחזור גם למגרש. ובמגרש עצמו נוכל לראות את חן ליפין עם ווילי סימס על המגרש, כאשר קן ברלו על הספסל. אם כך, צבי שרף מנסה לשחק, אמנם עם 3 נמוכים, אריה, מול צ'סקה, שזה בדרך כלל ההרכב שלה, או 4 נמוכים וגבוה אחד. הסתבך קצת גורין עם טרקנוב, וגורין קולע את הסל הראשון של המחצית. 4 נקודות יש לגורין, 48-39 למכבי תל אביב. לבן מרסר, יש לו את חן ליפין שם שעוזר לו. זו יש שריקה לעבירה של מספר 9 מגליניקס. מגליניקס זו עבירה שנייה. ליפין נשמר על ידי גורין. טרקנוב שומר עכשיו על פין. תמשי, ו3 נקודות, והכדור בפין. 51-39. עם הכדור מספר 9 מגליניקס. זהו ברז'נוי, נשמר טוב על ידי קווין. גורין מוציא את הכדור לגבוה, גופורוב קצר, וכדור חוזר מרסר. כמה מהר תגיע מכבי להתקפה. בסירה יפה מאוד של דורו ג'ונסי לקווין מגי. קווין עם 12 נקודות. כך גם ברלו על הספסל, 11 לדורון. שגורין היה יכול ללכת אל הסל בלי בעיה בכלל ולקלוע את השתי נקודות בנחת, אבל בתרגיל כתוב שצריך להוציא את הכדור, אז הוא מוציא את הכדור. אנחנו מתקרבים לסיומן של שתי הדקות הראשונות של המחצית, 53-39 למכבי תל אביב.
ימין, מטה את דרש נוי, לא מצליח לקלוע וג'אמצ'י על הכדור. המסירה הייתה מיועדת לקווין מגי, אבל זה היה קצת שקוף מדי מגליניק. דרקנוב, ברשנוי בתנועה האופיינית שלו, על הכדור החוזר ברשנוי לעצמו, הכדור בפנים, סל ועבירה. עבירה שנייה לקווין מגי. הנה דמות מוכרת במרכז התמונה שם אחרי הברזילים. 53-41 על הקו ויקטור ברשנוי. המאזן של ברשנוי עולה ל-14 נקודות, 9 יש לטרקנוב. ג'אמצ'י נותן את הכדור שלו, סל ועבירה, עבירה שמספר 15 גבורוב. אסיסט שני של ג'אמצ'י לקווין מגי הופך לסל. לקווין מגי יזרוק עוד כדור. אני לא יודע אם ההחלטה לא להראות לכם את הגלים שמונפים כאן היא מן המותן או מן הספר, אבל נחמד לראות מולנו כאן שלושה, ארבעה דגלים ישראלים מעודדים גם את שרף, גם את השחקנים וגם אותנו. מכבי תל אביב ב-56-42, יש עוד 17 דקות וחצי. מגליניק. גורין. והייתה שריקה לפני הסל. אנדיפי בינתיים עם שתי עבירות עכשיו. הקו לשתי זריקות ברשנוי. אחת יש לו. ב-56-43 נשאר כמו שהוא. רן מרסר על הכדור החוזר. סימס מול טרקנוב. קווין מדייק. קווין מגיע 17 נקודות עכשיו. מספר הבא גורין. לא בדיוק מספר 4 ירמין, אבל סל יפה מאוד של מספר 9 מגליניק. 58-45. אסור לתת להפרש הזה לבלבל אותך או להפיס את דעתך מן המתח של המשחק הזה. הכל כאן פתוח, וגם המסירה יוצאת מן הכלל הזו של דורון ג'אמצ'י. אריה מליניאק, זה הזמן לשמוע את דעתך. אנחנו רחוקים 16 דקות 24 מן הסיום. מכבי תל אביב 60, צסקה 45. יש שינוי כללי בסגנון של מכבי. האיש של מכבי בפתיחת המחצית הוא דורון ג'אמצ'י שחזר לשחק. הוא קלע סל של 3, מסר שני אסיסטים בהתקפה מתפרצת שעזרו להגדיל את הפער בסלים קלים. מרסר מקבל כדורים קרובים יותר לסל. מכבי תל אביב משחקת עכשיו הרבה יותר משוחרר. אנחנו שוב רואים את דורון מגיע לזריקה שלו בהתקפה מתפרצת. מכבי מכתיבים את הקצב, שלושה נמוכים עוזרים גם לרדת להגנה כדי למנוע נקודות קלות של הרוסים, וישברו גם נכון את הניסיון של הרוסים באזורית לוחצת, ואני חושב שמכבי בדרך הנכונה. לא, גם שהיא קלה 3 נקודות בזריקה האחרונה, וזה אומר 63-45. עכשיו זהו גובורוב. קלן מרסר הניח לו לעלות לניטור גבוה. ב-47 מגיע עכשיו צסקה. שקה לעבירה. על סימס, עבירה של מגליניקס. לא, עבירה היא של התוקף. עבירה של קווין מגי, ונרשמת לו עבירה רביעית עכשיו. עבירה רביעית של קווין, כאשר הזמן 15 דקות ו-20 שניות לסיום.
פופוב נכנס לשחק מספר 10 עכשיו. והמחצית הזו לא כל כך טובה לסרגי טרקנוב. קיבוץ כדור שני שלו. וליפין מוסר כדור מצוין לפין. וסוחט שועות ועוד 3-4 דגלים, ויש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 דגלי ישראל מונפים ביציע. 14 דקות 50 לסיום, 65-47. הורידו עכשיו את האווירה הרביעית שהייתה בטעות לקווין והחזירו אותו ל-3 כמו שצריך להיות גם אצלנו. במניין האווירות עכשיו, 2 לברלו, 3 לקווין מגי, 2 לחן ליפי, 2 ללבן מרסר, האחרים עם 1. שתי זריקות לסרגי טרקנוב. בסך הכל 48 לצסקה ב-25 דקות של משחק. 95-49. טרקנוב על סימס, בורח לו מהר. סל טוב מאוד של לבן. גם עבירה. עבירה היא של גוברוב, מספר 15. עבירה שנייה שלו. לבן מרסר עם 11 נקודות. מביא את מכבי תל אביב ל-67-49. 67-49. למכבי תל אביב, אם תשמור על ההפרש הזה, היא מכתיבה את הכסף של המשחק. זו עבירה של דורון ג'אמצ'י, עבירה שנייה שלו. על הקו זהו ולרי גובורוב. ב-57-51. ליפי נותן את הכדור שלו יפה ללבן מרסר. לבן לא ביד טובה מבחוץ היום, גם לא במשחקים האחרונים, אבל הוא עושה עבודות אחרות בצורה יוצאת מן הכלל. ניגליניקס עכשיו, פופוב היחיד בהרכב הזה יחד עם טרקנו כמובן, ששיחק גם במפגש הקודם עם צסקה. והנה חטיפת כדור יפה מאוד לסין דורון ג'אמצ'י לצעד וחפי, ויש וההתנגשות הקלה עם ניגליניקס לא מורידה מההתקפה היפה הזו שום דבר. 69-51 למכבי תל אביב, 13.5 דקות לסיום. זהו גורין. טרקנוב נחלש מאוד. עכשיו סינס משאיר את הכדור ופרלו. זה מרים מן היציע את האוהדים של מכבי תל אביב כאן, 71-51, 20 נקודות הפרש למכבי תל אביב, כאן באולמה של צסקה, שאני לא יכול להתאפק ולא לומר היא אוכלת אותה שוב. ברלו עם 14 נקודות, 20 נקודות היו למכבי תל אביב גם בבירטון, בשלב מסוים לקראת סיום המשחק. אבל כאן לצסקה אריה אני לא רואה שיש תשובה למהירות של מכבי תל אביב ולשחקנים הגבוהים שלה. למכבי תל אביב הייתה בהתחלה בעיה עם צורת המשחק של הרוסים, בשלב יותר מאוחר לקראת סוף המחצית הם כבר הסתדרו עם זה. כרגע הם הגיעו למצב, שחקני מכבי, שבהגנה הם עושים חילופים תוקפניים נגד השמיניות ונגד החדירה, שגורמים לרוסים לאבד את הכדור. איבוד כדור במצב כזה ששחקן חוץ חודר אל הסל הוא שתי נקודות כמעט בטוחות בצד השני, וזה אומר שמכבי תל אביב ממאזן של 10 לעומת 8 של צ'סקה בהתקפות מתפרצות במחצית הראשונה הגיעו ל-21-8, זאת אומרת 11 נקודות רצופות בהתקפה מתפרצת, וזהו ההפרש. הזמן 13 דקות מעכשיו לסיום. זהו מגליניקס, מוטי דניאל בצד שמאל של ההגנה, מבחוץ גופורוב קולע, שתי נקודות לגובורוב.
יש לו יד טובה מבחוץ לגובורוב, למרות הגובה שלו הוא זורק טוב מאוד, מטווח של כמעט 6 מטרים. ודניאל עכשיו גם כמעט את פופו וזורק ל2, מחטיא, כדור חוזר היה שמספר 13 מוז'ניק ל3, זורק וקולע מגליניק, איגור מגליניק, 71-56, 12 דקות ו-10 שניות לסיום. טימפס מול גורין, בואו נקווה שמכבי לא תניח לצסקה, לא תוריד את הלחץ שלה. מוז'ניקס נותן לגורין ופופוב נכנס ומקבל כדור וגם קולע אותו. 11 דקות ו-40, 71-58, ב-20 זה ירד ל-13. לחץ גדול מאוד של צסקה, לבן מרסל נכנס פנימה, גם הכדור נכנס פנימה. עבירה של פופוב. עוד כדור אחד ללבן מרסל. לבן עם 13 נקודות עד עכשיו. ומכבי תל אביב עולה ל-74-58, 11 דקות 20 שניות לסיום המשחק. זהו פופול. עכשיו מגליניקס, מוז'ניקס, בחוץ גובורוב, עולה את הצד הזה, גובורוב, 13 נקודות לשחקן מספר 15, במרכז ידשקו. 10 דקות 52 נותרו. טיף נותן את הכדור שלו לברלו, בפנים ועבירה. משחק טוב מאוד של סימפסים ברלו, העבירה היא של פופוב, זו העבירה השנייה שלו. קני ברלו עם 16 נקודות במשחק מתוך 76. מגליניקס עם הכדור, עכשיו מוז'ניקס, עבירה של מוטי דניאל, עבירה שנייה שלו. הזמן 10 דקות 41 שניות לסיום המשחק. סרגי פופוב יורד, חוזר לשחק מספר 5 ויקטור ברז'נוי. זהו סל שלא ייחשב כמובן, אנחנו בפסק זמן של פרוחים. בנעלו של ברלו, נסיים את ההתקפה ברז'נוי. ברז'נוי עם 17 נקודות במשחק של 62 נקודות עד עכשיו לצסקה 76 מכבי תל אביב. אבל מרסר מרגיש שלא כך הולך לו בגליות ולא מנסה יותר. עכשיו דניאל, טוב מאוד עם הלוח, מוטי דניאל, צד שני במשחק, 4 נקודות, 78-62. הרחק למטה, בצד שמאל של הפרקט, אתם לא רואים אותה, יושבת לה נינה ירמינה, שהיא שדרית הטלוויזיה הסובייטית, ומשדרת את המשחק הזה, לא כל כך בענה כמו השדר שפה. הכדור של סין. כן, ווילי סין. נצל טוב. הכדור של ברז'נוי, 80-62, 9 דקות וחצי נותרו. דניאל היה על הכדור, מאבד אותו. זהו ברז'נוי. בפנים גובורוב, בפנים גובורוב.
סרגי טרקנוב, חבר טוב של שמוליק זיסמן, בני אותה תקופה, אותו מחזור בנבחרות הנוער. עכשיו סים, זה הקליעה בנוסח הרואסי. כן, ברלו עצר את הכדור, מרסר מציל אותו. עכשיו דורון מאבד את הכדור לגורי. כדורסל גדול לא רואים בשלב הזה, אבל התוצאה גדולה, 82-66, 8 דקות וחצי לסיום המשחק. דניאל נשמע על ידי מוז'ניק, גורי מנסה לחטוף מסימס ופרלו זורקת שלו, כל כך קצר. יחזור לשחק האיש עם העבירות של מכבי תל אביב וגם עם הנקודות, קווין מגי. חן ליפין חוזר למשחק. קווין מגי, קמנדיה ססקה, סרגי טרקנוב. גם טרקנוב על המגרש. ברז'נוי מול קווין. ברז'נוי קופץ קצת לאחור, בדיוק כמו שקווין מגיע עושה בזריקות שלו בטווח הזה. 82-68, עוד 7 דקות ו-45 שניות. ליפין עם גורין. דורון ג'אמצ'י מגליניק. דניאל, בורח יפה מהאיש שלו. אז הוא חוזר היה של ברז'נוי. שומר על גורין. פסק זמן כמובן. היום אליניאק, 82-70. אסור להספיד את הקבוצה הזו, אין לי ספק. לא הייתי מספיד את צ'סקה, אבל אני לא רואה את הכלים שיש לה לבצע מהפך. התבצע חילוף לפני כדקה, חן ליפין החליף את סימס. סימס היה מצוין בכל הדקות האלה, ב-12 דקות שהוא שיחק מתחילת המחצית. היה למכבי הרכב יוצא מן הכלל, סימס, דניאל, ברלו, מרסר וג'אמשי, הרכב גם תוקפני מבחינת הכוח הפיזי, גם הרכב מספיק מהיר, וההרכב הזה הוציא לגמרי את הרוסים משווי משקלם. הם קלו כרגע אמנם שני סלים רצופיים, אבל אני חושב שזה לא מסמן שום מהפך. יש למכבי הרכב טוב, הרכב נמוך שיורד נגד התקפה מתפרצת, וההפרש עדיין 23-10 בנקודות מהתקפה מתפרצת, מבטיח למכבי. דניאל נותן את הכדור לברלו, דאג על ברלו. עכשיו גורין, ברז'נוי, דניאל עוצר את הכדור טוב מאוד, 4-3. ליפי מכניס את הכדור טוב מאוד לקווין, קשה לו שם, מאבד את הכדור לברז'נוי. מכבי עם ארבעה שחקנים, קווין מגיע רחוק רחוק בצד ימין, רק מתאושש עכשיו, ולשתי נקודות עומד שם לבד האיש שלו, ברז'נוי. וצ'סקה משחקת רע, אוי כמה שהיא משחקת רע, צריך פשוט לנצל את זה. דורון ג'אמצ'י לשלוש בחוץ. חוזר לטרקנוב, 6:30 לסיום המשחק, 82-70 למכבי תל אביב. עכשיו מגליניקס, טרקנוב, שתי נקודות לטרקנוב ורק 10 למכבי תל אביב. בלבן מרסר וסינס חוזרים לספסל המחליפים ויחכו להזדמנות להיכנס. ליפין על גורין. עכשיו דניאל פנימה לפרלו, הטעיה טובה שלו, פעל ועבירה. מהלך טוב מאוד של קן ברלו, שראה את הפרצה ונכנס דרכה בצורה יפה מאוד. הנה עכשיו הטעיה טובה מאוד על גוברוב והעבירה. קן ברלו ללא ספק בערב מוצלח מאוד עם 18 נקודות. חוזר לשחק דימיטרי מנאף, לא השחקן בתמונה, השחקן שעכשיו עבר. השעון נעצר על 5:56 לסיום, מכבי תל אביב ב-12 נקודות, קן ברלו על הקו, ליחד.
75-72. חילוף עכשיו. כן, ברלו יוצא, למד מרסר נכנס. מכבי תל אביב עכשיו עם ליפין, סימס, דניאל, מרסר ומגי. דניאל על טרקנוב. ברז'נוי מסיים את ההתקפה. עוד צל אחד לברז'נוי. יש לו כבר 21. וזו המנה הרגילה שלו. 11 למכבי תל אביב, ליפין עם הכדור, חסימה של מגי כדי לקבל בחזרה ולהיכנס, סל יפה. שיתוף פעולה טוב מאוד של ליפין מגי. 87-74. 5 דקות ו-20 נותרו עכשיו. רמי גליניקס, עבירה של חן. השעון נעצר על 5-16 לסיום. אחת ועוד אחת למספר 9, איגור מגליניקס, 1.94 מטר. טליפון מגיע ל-75 עכשיו. ל-76. דניאל עם טרקנוב, סימס עכשיו מול פופום, חסימה בשביל סימס והכדור בפנים, 2 נקודות. רגיל התקפה טוב של מכבי תל אביב. ווילי סימס עם מנה של 15 נקודות, זה יפה. טרקנוב עולה 2 נוספות. יש את טרקנוב עכשיו 15 נקודות מתוך 78. עוד 4 דקות 35 לסיום. סימס מול פופוב. מגי פותח ימינה. לבן. עם הלוח מצוין, לבן מרסר. ל-71-78 למכבי תל אביב. עוד 4 דקות ו-15 שניות לסיום. זהו פופוב. שוב משחק השמיניות. כמו בקיבוץ. טרקנוב, עבירה. עבירה שלישית למוטי דניאל. גבורוב חוזר לשחק במקום מינאייב, נתן לו קצת אוויר לנשום. קשה לחכות להחטאות מקו העונשין אצל סרגי טרקנוב. תשעים ואחת שמונים, 4:11. הכדור של מכבי תל אביב, ועברו 3 שניות בהתקפה הזו. עכשיו סימס נגד הלחץ, עובר אחד, ליפין מסדר התקפה. יש עוד 20 שניות מעכשיו להתקפה הזו. 4 דקות בדיוק לסיום. מכבי צריכה פה סל. חן עם מגליניק. כדור, כדור, כדור בחוץ לצ'סקה. שלוש 48 נותרו. מכבי לא אוהבת לעשות את זה קל. פרש מוי נימה לגובוב לבד, לבן עושה לו עבירה. לבן מרשה לעצמו את העבירה הזו השלישית שלו כדי למנוע סל בטוח ולשלוח את גובורוב אל קו העונשין. היום אליניה אולי מהפך אין כאן, אבל בכל זאת צ'סקה מדגדגת חזק את מכבי תל אביב עכשיו. לא צריך להעמיד בערכה של צ'סקה, אבל אם ייתנו להם לעשות מה שהם רוצים אז ההפרש יקטן. צריך יותר ללחוץ על הכדור כדי שהמסירות פנימה לא תהיינה כל כך קלות. צריך להיות יותר רענים, בעיקר השחקנים הגבוהים, וצריך למנוע את החדירה, מכיוון שאת רוב הסלים הם משיגים בחדירה. צריך לתת קצת מרחק מהכדור, לא לתת לחדירה, ואת האזורית הלוחצת הזאת חייבים לשבור במסירות ולא בכדרור, כפי שניסו עכשיו שחקני מכבי. מזלו שוויליסים זו עבירה עליו.
עבירה של גובורוב. עבירה שלישית. גובורוב חושב שהעבירה של מכבי תל אביב משום מה. צריך למסור. צריך למסור מהר. יפה. דניאל עכשיו. מחתי, לא היה אף אחד על הכדור החוזר שם, מגיע היה בודד לגמרי מול שלושה. טרקנוב לשלוש נקודות, קצר, מגליניקס עכשיו, שוב לטרקנוב, עוד אחת לשלוש, ועכשיו כן. שלוש דקות מעכשיו לסיום המשחק. דניאל מחתי שוב, קווין מגיע על כדור חוזר, עבירה עליו. צסקה מתקרבת כדי 6 נקודות בלבד ממכבי תל אביב, 2 דקות 57 הוא נצח, וקווין מגיע אל קו העונשין. קווין מגיע, דבר נדיר מאוד. 2:52 לסיום, המשחק הזה מתעורר. 91-85 למכבי תל אביב, פופוב עם הכדור. כדור חוזר של אבן מרסר. מכבי משחקת לאט. כן, ברלוב. ווילי סימפסון פופוב. שצריך להיכנס. והעבירה של פופוב. סימפס על הפרקט פצוע. אלכס גלעדי במרכז התמונה, עשה דרך מלונדון. הרבה ישראלים רצו לעשות את הדרך הנה, ואיכשהו לא הצליחו להשיג את האשרות בזמן. היה אולי איזה תרגיל קטן של מי שהיה צריך לתת להם את האשרות. אבל אתם בבית רואים את מכבי תל אביב עכשיו ב-91-85 בשליטה בכדור, וווילי סימפס מתאושש. אריה מליניאק, מה צפוי לנו כאן? מה צפוי אני לא יודע, אבל בלי שום ספק שהמשחק עכשיו נראה לגמרי אחרת. הלחץ של הרוסים עשה את שלו, הם שומרים אישית לוחצת ולא אזורית לוחצת, הם מכניסים את הכדור לדאבל אפ. נכון שצריך לשבור את ההגנה הזאת בסל, אבל לא בזריקות כמו שלקח מוטי דניאל. אם אין זריקה טובה, מסדרים משחק, מעבירים זמן ומגיעים למצב של לפחות משיכת זריקת עונשין. משהו מוזר מאוד קורה באחוזי הקליעה של השחקנים של מכבי תל אביב עכשיו. לא עבירה, 2:27 נותרו. עבירה היא של קווין מגי, עבירה רביעית. אחת ועוד אחת. ואל קו העונשין ניגש מספר 9, איגור מגליניק. קלה 13 עד עכשיו. כאשר הסובייטים נזקקים לדיוק בזריקות שלהם, יש להם. עוד אחת למגליניק. 4 נקודות למכבי תל אביב, 91-87. איך משחקים נגד לחץ? ליפי צריך למסור מהר. ברלו עכשיו, מעבר לקו, יכול לסדר את ההתקפה. ברלו הולך, קדימה, אל הסל. זה קולע את השתיים שלו. יש הוא עס ברלו, 93-87. השעון מורה עכשיו, 2 דקות לסיום. בחוץ גורין עם הכדור. טרקנוב לשתיים. פתאום חוזר כמו אוף החול סרגי טרקנוב. ומחזיר את סקל התמונה עם 89 מול 93. דקה 45. מגליניקס לוחץ על חן ליפין. ברלו עכשיו.
סודרלו מול ברז נוי. 10 שניות השעון הזריקות. ליפי נכנס פנימה ועבירה עליו, עבירה של גורין. שתי זריקות לחן ליפין, השעון על דקה 26 לסיום. מכבי תל אביב 93, צסקה 89. חן נכנס פה דרך כל ההגנה של צסקה, יש לו כאן הרבה מזל. דורון צ'אנסקי חוזר למגרש. שף מבקש להוציא את הכדור מן הצד. ליפין מול גורין. דקה ועשרים. 93-89. מכבי תל אביב יודע שאתם לא אוהבים משחקים בהפרשים גבוהים. אתם אוהבים את זה ככה. אבל העשבים. קווין מגיע מול טרקנוב. הגדול בפנים. צד מצויה של קווין. אין עבירת תוקף. וטרקנוב יצטרך להתאושש. 95-89. דקה אחרונה. מבחוץ ברז נוי לשלוש נקודות, לא פוגע, טרקנוב, עבירה, עבירה של חן ליפין, אספרגי טרקנוב, לכן זו עבירה רביעית. השעון נעצר על 51 שניות ותשע עשיריות לסיום המשחק. מכבי תל אביב 95, צסקה מוסקבה 89. אחת ועוד אחת לטרקנוב. כמעט 52 שניות על השעון שעומד עכשיו. טרקנוב משיג את שלו ושוב לחץ של צסקה. צריך לשאוף את הכדור הזה קדימה. לא, לא הלך. לבן מרסר לא הצליח להוציא את הכדור בזמן. והשעון עדיין על 51.9 והתוצאה 95-91 והכדור של צסקה. ועכשיו אפשר להפסיק לנשום לכמה שניות. לשלוש מגליניק, כדור חוזר ברלו ומכבי תל אביב להתקפה. צ'אבצ'י נותן לליפי לסדר את ההתקפה הזו. 23 שניות על שעון הזריקות, 30 שניות מעכשיו לסיום. דורון, קווין מגיע מחכה לכדור בצד ימין. דורון יכול ללכת לפעל, מעדיף להעביר את הזמן. עוד 12 שניות עכשיו. זהו כן ברלו לניטור קל, והכדור בפנים, ומכבי תל אביב תנצח. 14 שניות נותרו, 97-91 לשלוש, החטאה על הכדור החוזר מגיע. ובמלחמה הזו זאת עבירה של קווין מגיע שכועס מאוד על קיריליץ'. השעון על 6 שניות לסיום, התוצאה 97-91, קווין מגיע מסיים את המשחק בעבירה חמישית. 21 נקודות קלה קווין מגיע מתוך 97 של מכבי תל אביב. פסק הזמן האחרון של המשחק. אנחנו נמצאים בעמדת שידור גבוהה כאן באולם של צסקה. רצינו מאוד לראיין בשבילכם את שחקני הקבוצה המנצחת, אבל לצערנו לא נוכל לעשות זאת באשר קשה מאוד מבחינה טכנית או בלתי אפשרי בעצם לבצע את זה. אתם תשמעו את אנשי מכבי תל אביב גם בכתבה שתשודר עליכם מחר, כתבה שמכין יואב טוקר, וגם כמובן שיחזרו לארץ לאחר עוד ניצחון על צסקה מוסקבה. 97-91, אריה מליניאק, מה דעתך? תיאורטית, לא הייתי אומר מעשית, כי בכדורסל שום משחק לא גמור, אבל תיאורטית המשחק בידיים של מכבי, מגי לא היה מרגיש שהשליטה היא כבר באופן מוחלט של מכבי, הוא לא היה מבצע את העבירה האחרונה שלו. חשוב מאוד לעבור את החצי במהירות, להכניס את הכדור במהירות למשחק נגד הלחץ,
כי אחרת אפשר להסתבך, ואם הכדור הזה לא יעבור את החצי, הכל פתוח. אחת ראשונה של טרקנוב מסווקת ל-97-92. מחטיא בכוונה. חן ליפין עם הכדור. לא עבד התרגיל הרוסי. חן ליפין זורק. מחטיא והמשחק מסתיים. רשמו את התוצאה. מכבי תל אביב 97, צסקה 92. ניצחון גדול למכבי תל אביב במשחק הראשון שלה על אדמת ברית המועצות. משחק ראשון ולבטח לא אחרון. מכבי תל אביב 97, צסקה 92. וקלעו למכבי תל אביב 23 נקודות של קן ברלו, 21 של קווין מגי, 16 של דורון ג'אמצ'י, 16 לבן מרסר, 15 של סימס, 4 של דניאל ו2 של ליפין. אלה קולי הקבוצה המנצחת. איבד יקלוע לצסקה מוסקבה 25 נקודות, טרקנוב 21 נקודות, למספר 5 ויקטור פלשלוי. צביקה שרף מקבל את הנשיקות שמגיעות לו, גם האוהדים שבאו עם מכבי תל אביב, גם יאיר שרון עוזר המאמן, אמנון אבידן במרכז התמונה שם מצד שמאל. וכך מסתיים לו משחק חשוב מאוד של מכבי תל אביב בבית הגמר. צסקה כנראה מחוץ לתמונה, בעצם גם מעשית וגם תיאורטית. מכבי תל אביב ממשיכה לדור קדימה בבית הגמר העונה הזו. גבירותיי ורבותיי, אני רוצה להודות לכם שהייתם איתנו. תודה רבה לאריה מליניאק הפרשן, תודה רבה ליואש אלרועי שעזר כאן בהפקה של האירוע הזה, תודה לטלוויזיה של ברית המועצות, תודה גם ליואב צוקר, והשידור עליכם לירושלים. לילה טוב. כן, תודה גם ליורם ארבל, אריה, כן? מחצית שנראתה פורמלית בשלב מסוים הפכה להיות קשה מאוד למכבי תל אביב. כן. היה קשה לי קצת לשמור על קשר עם המגרש, כי לא שמעתי כל כך טוב, ואני בסוף אפילו לא שמעתי שתי שניות, חשבתי 32 שניות, אבל ברגע שאני בדיוק אמרתי שאין לצסקה את הכלים לחזור למשחק, הם עברו ללחוץ על כל המגרש. ואז מתברר שקבוצה שיש לה למעשה רק גבוה אחד, שגם הוא די נייד, יכולה להפעיל לחץ, ותחת לחץ לפעמים קורים דברים שאתה לא יכול להסביר אותם. גם מקבוצה מוכנה, אני לא יודע אם מכבי תל אביב הייתה מוכנה או לא מוכנה למצב הזה, שהיא תוביל בהפרש כזה והיא תלחץ, תחת לחץ קוראים דברים מוזרים. כמו ומדובר... למשל, החתאה רצופה של קליות עונשין. החתאה רצופה של קליות עונשין הביאה בסופו של דבר את צביק אשר לקחת החלטה די חשובה, וזה לא לתת לכן ליפין, דקה 26 לסיום, לזרוק את העונשין לאחר 4 החתאות רצופות, והוא הוציא את הכדור מהצד, התקפה שהסתיימה בסופו של דבר בסל, מבלי שהשופט שרק לעבירת תוקף של מגי, וזה היה הסל שקצת החזיר למכבי את הביטחון והיתרון. אבל את מי שחייבים לציין תחת הלחץ, שעבד הטוב מכולם, זה היה קן ברלו. איש המשחק, בלי שום ספק, נכון? אני לא מכתיר את איש המשחק, אבל אני חושב שהוא היה בסדר גמור, ובעיקר אמורים הדברים תחת לחץ. כאשר בדקות לחץ דרושות גם אחריות וגם מנהיגות, ופה קן ברלו ביצע בצורה מושלמת את מה שהוא היה צריך בדקות ששחקנים נכשלו בפעולות פשוטות. בואו נתקדם עוד מעט עם השחקנים של מכבי תל אביב, ווילי סימס וכן ליפין היום, שני עושי המשחק. אני לא רוצה לתת ציונים, אבל... הנה, סליחה, הרי, דקה 26 לסיום, זה הקטע שדיברת עליו, בוא נראה אותו שוב. דקה 26, צביק אשר ויתר על זריקות העונשין של ליפין, החליט להוציא את הכדור מן הצד, מכבי תל אביב החזיק את הכדור, קודם כל עברו את מחצית המגרש בעשר השניות שהם היו חייבים לעשות. עכשיו, בזבוז הזמן הוא קצת מסוכן, מכיוון שמצב כזה איבוד כדור, אין מי שירד להגנה, הכדור הולך נכון פנימה למגי, זאת הזריקה הטובה של מכבי, הייתה כאן דחיפה או הצגה של טרקנוב, הוא מבקש עבירת תוקף, השופט לא נותן, והסל הזה שהחזיר למכבי את 6 נקודות היתרון היה מאוד מאוד משמעותי. אנחנו רואים מיד את שינוי הסגנון. צסקה פתאום יצא קצת מהשתונות ופתאום התחילו לקחת זריקות של 3 נקודות, אפילו השחקנים הגבוהים, שזה לא בדיוק הטווח שלהם, והיה ברור שלפחות מבחינת השליטה המנטלית במשחק זה עבר למכבי תל אביב. בוא נעזור לשאלה הקודמת, ווילי סימס וכן ליפין למשחק היום? הם עשו שניהם עבודה טובה, כשווילי סימס, החלפה של רכז זה לא סתם החלפה של שחקן. זה החלפה שגורמת לשינוי כללי בסגנון המשחק. סימס הרבה יותר תוקפני, כשסימס משחק כדורים נכנסים קצת יותר פנימה, בדרך כלל גם סימס לא משחק יחד עם ג'אמשי באותו הרכב ולכן עם דורון, וסימס משחק עם מוטי. היה שלבים מסוימים שחן וסימס, חן החליף את ווילי,
והיו דקות שההפרש ירד, הרוסים קלו 6 או 8 נקודות וההפרש ירד כבר ל-10, ואז צביקה לא החליף את חן, אלא הכניס את סימס לשחק לצידו, ואז הוא עזר לו בהובלת הכדור, הוריד ממנו לחץ, ומכבי קיבלה חזרה את השליטה במשחק, מה שלא הועיל לה בהתקפה נגד לחץ. פה מכבי תל אביב נכשלה והפכה המשחק קשה לקל. ואחרון שנדבר עליו אולי, לבן מרסר, האיש הגדול של מכבי תל אביב. לבן מרסר, יש לו את הדברים הגדולים שלו, אבל חייבים לדעת להשתמש בו נכון. הוא משחק עדיין רחוק מן הסל, הוא משחק על קו העונשין. כשהוא מקבל את הכדור, הוא צריך לבד ליצור לעצמו את המצב, וזה לא טוב. צריכים ליצור לו את המצב על ידי מסירת כדור מסביב, ואז הוא יקבל לעצמו את הכדור, ייצור לעצמו מצב שבו הוא יקבל את הכדור ממש תחת הסל, להדביע, כפי שעושה לפני שנה בהפועל תל אביב. וחשוב לציין, אם דיברנו בתחילת המשחק לגבי אווירה ותמיכה, אני חושב שלאט לאט ראינו פתאום שהעולם מתמלא. דרך אגב, אני לפני 15 שנה באתי לאולם כזה, גם מצאתי אותו חצי ריק, הלכנו והתיישלנו במקומות ריקים, ופתאום הגיע כל הקהל, הם באים כמו לקונצרט. ואז איזו רוסייה שמנה, תפסתי לה את המקום, היא לא יודעת חוכמות, לא קרה לסדרה, אני ישבה עליי ועל מיכה שוורץ במשך 40 דקות כל המשחק, ראיתי מה שאפשר היה מליד הכתף. טוב, אריה מליניאק, עם הניצחון הזה של מכבי תל אביב, אנחנו נסיים, אני מאוד מאוד מודה לך שהיית איתי כאן. שוב, תודה לצוות במוסקבה, המפיק יואש של ראי, השדר יורם ארבל והכתב יואב טוקר. הערב עוד שלושה משחקים בבית הגמר, יוגופלסטיקה נגד אריס, פזרו נגד דן בוס וברצלונה נגד לימוש, מוקדם עדיין לעשות טבלה. קטעים מן המשחקים בשבת, בשל, מן המשחקים האלה נראה בשבת. בשל שידור המשחק היום יש כמה שינויים בלוח משדרי הערב של הטלוויזיה הישראלית. בשעה 8 החדשות בערבית, בשעה 8:30 סרט הטבע השונית נעלמת, וב-9 כרגיל מבט לחדשות. תודה גם לאנשי עמק האלה שיעזרו לנו בעברת השידור הזה היום. תודה שהייתם איתנו ואנו מקווים שנהנתם. שלום רב לכם מירושלים.